after everybody sits down. אוקיי, ערב טוב, ברוכים הבאים לכנס חופש העיתונות 2019, המתקיים תחת השנה תחת הכותרת עיתונות במצור. הכנס הוא ביוזמת מועדון העיתונים בירושלים, ה-Jerusalem Press Club, בשיתוף בית הספר לתקשורת שלנו בבינתחומי וארגון העיתונאים. אנחנו צריכים לארח אצלנו היום את הכנס כאן אצלנו בבינתחומי, ומחר הכנס ימשיך במשכנות שאננים, ככה שכולכם מוזמנים גם מחר להגיע לירושלים, ואני בטוח שההרצאות תהיינה לפחות מעניינות כמו פה היום. מאז ומעולם העיתונות שימשה כשומר הסף של הדמוקרטיה, ובימים אלה אנחנו עדים לאיום ממשי על חופש העיתונות, כאשר פוליטיקאים בארצות שונות בעולם מכנים את התקשורת אויב העם. מטרת הכנס היום היא לנסות ולדון בסוגיות הבוערות שמסכנות את חופש העיתונות. עיתונאים חוששים להביע את עמדתם בצורה חופשית, ואנחנו, המטרה שלנו היא לתת רוח גבית לאותם עיתונאים כדי שיגישו פחות מאוימים. מטרה לא פשוטה, אבל לפחות אנחנו באקדמיה, זאת החובה הבסיסית שלנו. ככה שזו בעצם המטרה של הכנס הזה, להעצים עיתונאים, לתת להם כוח לעמוד מול הלחצים הפוליטיים. יש לי עוד כמה דברים להגיד, אבל אחר כך אני אגיד בהמשך. אני רוצה להזמין את ראשון המברכים שלנו, את פרופסור אוריאל רייכמן, שהוא הנשיא והמייסד של המרכז הבינתחומי, שמציין השנה 25 שנה להקמתו. פרופסור רייכמן הוא מבחירי המשפטנים בישראל, בעל תואר דוקטור במשפטים מאוניברסיטת שיקגו. בשנות ה-80 עמד בראש הצוות שניסח הצעת חוקה לישראל, שימש כיושב ראש תנועת חוקה לישראל והוביל את מאבקה למימוש הצעות החוקה. שימש כדיקן הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב בשנים 1985-1990. ב-1990 ייסד פרופסור רייכמן את בית הספר למשפטים רמות משפט, וב-1994 הגיע בעצם למשימת חייו והקים את המרכז הבינתחומי בהרצליה, האוניברסיטה הפרטית הראשונה בישראל, מוסד ללא מטרות רווח שאינו מתוקצב על ידי המדינה. הבינתחומי, ברשותו של פרופסור רייכמן, פועל להכשרת מנהיגות העתיד של מדינת ישראל בכל מקצרי העשייה הציבוריים והפרטיים, ברוח הציונות, מתוך נאמנות לערכיה של הכרזת העצמאות. ואני מהיכרות אישית עם פרופסור רייכמן, שב-2006 החליט להקים בית ספר לתקשורת, כי התקשורת הרגיזה אותו. כשדבר הרגיז את פרופסור רייכמן, הוא מקים בית ספר. והתקשורת הרגיזה אותו ב-2005, אז הוא זימן אותי והציע לי את המשימה החשובה להקים כאן בית ספר לתקשורת, שהוא קם ברוחו וביוזמתו. ומהיכרות אישית עם פרופסור רייכמן, הוא אדם יזם אדיר, בעל חזון חברתי נדיר, ואני חושב תרומה מאוד מאוד חשובה לדמוקרטיה הישראלית. אז פרופסור רייכמן, ברשותך. תודה רבה, נועם. אני מקווה שתוכל לבוא אותי למקומות אחרים, לחזור על אותה הצגה. אני חושב שזה יכול מאוד לעזור לי בחיים. בכל אופן, תודה, כבוד גדול בשבילי להיות כאן היום. פשוט אני מודה להזמנה לידידי, דיקן בית הספר לתקשורת, פרופסור נועם למלשטרייך, שחולל באמת מהפכה בתחום מורת התקשורת במדינת ישראל, ויצר בעיות לכל האוניברסיטאות שנמצאות היום בבעיה של סטודנטים לתקשורת. אורי דרומי, שאני מבין שעומד מאחרי הכנס הזה, תודה רבה, ויאיר טרצ'יסקי, שאני עוד לא הספקתי להכיר, ויושב ראש אגודת העיתונאים. לכולם ברוכים, ברוכים הבאים. מלאחר מלחמת העולם השנייה התחולל באמת הליך מרתק שבא להדיר את כבוד האדם, את החירות האנושית ואת השוויון, כאשר שני גורמים מרכזיים באים ומגוננים על ההתפתחות הזאת ומשמרים אותה. מצד אחד המערכת המשפטית, מערכת שבאמצעות בקרה חוקתית ואחרת
שמרה על עקרונות היסוד של השיטה הדמוקרטית כפי שציינתי, והגנה על ערכי היסוד של זכויות האדם ומהות הדמוקרטיה. לצידה עמדה ועומדת מערכת של מערכת הברודקאסטינג שכוללת את התקשורת החופשית, עיתונאות, רדיו, טלוויזיה כפי שהייתה, כפי שהיו אז, שהקנתה ידע, מידע אמין לציבור ועיתונאות חוקרת שבאה לבחון ולבדוק עוולות וסטיות מערכי היסוד הדמוקרטיים. אנחנו נמצאים היום גם בישראל כמו שבמקומות אחרים במשבר של המערכת של הבקרה השיפוטית. בישראל כפי שאנחנו יודעים יש גישה שבאה ואומרת שרוב של 61 חברי כנסת מתוך 120 יכולים לסתור כל החלטה של ביקורת, לא רק ביקורת חוקתית על חקיקה אלא גם ביקורת וביטול החלטות של המערכת המשפטית על החלטות ממשליות בין אם זה בכנסת או במערך הממשל. התופעה הזאת היא תופעה קשה שלצידה באה גישה שבאה למנות שופטים לאו דווקא מקצועיים אלא על ידי רוב פשוט של הכנסת למערכת הבקרה השיפוטית. מעבר להתפתחויות האלה הם רק סינדרום של גישה חדשה שבאה ואומרת את הדבר הבא: הכנסת היא הריבון, היא מייצגת את רצון העם ומה שהכנסת קובעת צריך להיות מכובד. זו בדרך כלל הזמנה לסטייה שעלולה לגרור אותנו למחוזות מאוד רחוקים והיא כמובן לא אמיתית. הכנסת במיוחד בשיטה הדמוקרטית, בשיטת הקואליציה הישראלית ובמצב שבו חברי הכנסת לא נבחרים במישרין בזכות עצמם אלא מתוך היותם חברי מפלגה ברשימה מפלגתית, הכנסת לא קובעת. מי שקובע, פורמלית כן, אבל בפועל הכנסת לא קובעת, מי שקובע זה הממשלה בשיטה הקואליציונית, שהיא ועדת השרים לענייני חקיקה, היא זו שמעבירה את מרבית החוקים. הבקרה של הכנסת גם היא מאוד מפוקפקת בשיטה הקואליציונית, והממשלה לעתים קרובות מאוד, המהלכים שלה מוכתבים על ידי מיעוט שמהווה חלק מהשיטה הקואליציונית. אצלנו במקרים רבים, רבים מדי, זה המיעוט של המפלגות הסופר אורתודוקסיות, כשאליהם לאחרונה התלווה גם המפלגות החרדליות, המפלגות הקיצוניות שמערבות לאומנות ביחד עם תפיסה משיחית. כך שיש איום על הגורם המרכזי שמגן על השיטה הדמוקרטית, והבעיות האלה מתחוללות בהרבה מאוד מדינות בעולם שם שטוענות שהן דמוקרטיות. אפשר לנסוע מהונגריה לפולין ומפולין לטורקיה ולמקומות אחרים, כל המקומות האלה בעקבות הקריאה שרצון העם הוא הכנסת, הוא הפרלמנט, וכמובן מכאן אתה גם יכול לעשות את הצעד הבא שזה המנהיג שהוא מבטא את רצון העם דרך הפרלמנט, כל זה יוצר איום על הדמוקרטיה. וכפי שהראיתי לכם בארץ יש נטייה להחליש את ההגנה המשפטית, את הבקרה על את ההגנה המשפטית על עקרונות היסוד של הדמוקרטיה. מערכת העיתונות נמצאת גם היא במצוקה. מה שקורה זה ירידה של ההשפעה של הברודקאסטינג. הברודקאסטינג פירושו של דבר זו המערכת, כפי שאמרתי, מערכת התקשורת, האינפורמציה והבקרה הציבורית הרחבה. בברודקאסטינג יש שני דברים חשובים ששומרים על האיזון שלהם. ראשית, מכיוון שהגופים האלה פונים לציבור רחב, הם משתדלים להיות מאוזנים, שלא להפסיד חלק ניכר מהקוראים שלהם. הם מנסים להציג את האמת בצורה מאוזנת ככל האפשר.
ומצד שני הם עלולים להיות במצב של תביעות משפטיות ובקרה שיפוטית על על ההתנהגות שלהם, חוק במסגרת הבקרה לשון הרע. מה שקורה היום זה עם העלייה של התקשורת החברתית, אנחנו נמצאים במצב חדש לגמרי. הרשתות החברתיות מביאות מצב שהוא שונה לגמרי, ושהוא נופל על מציאות סוציולוגית שמשנה את פני העולם המודרני. אנחנו נמצאים בעולם שיש בו תנודתיות רבה, נסיעות לכל מיני מקומות, פיצול המרקמים של הקהילות החברתיות לעתים קרובות נעלמים. יש תופעה מאוד רחבה של בדידות שאנחנו עדים לה, שהפכה להיות בעיה לטיפול ציבורי רציני מאוד, וכתוצאה מכך יש לנו גם מצב קשה מאוד של התמכרויות בחברה המודרנית, בין הם לדיגיטליות ואחרות, וכתוצאה מכך אנחנו רואים הרבה מאוד גורמים שמנותקים ושהם חסרי קשר, והם מהווים טרף קל לרשתות החברתיות. במציאות הזו אנחנו רואים מצב שבו יש ניצול של המצוקות של אנשים בודדים. הרשתות החברתיות פועלות במסגרת נקודתית, מגיעות לקהלים ויוצרות חברויות וירטואליות, עולם וירטואלי שאותו אפשר להוביל גם לעשייה מעשית. והבעיה עם הרשתות החברתיות, לצד כמובן היתרון הפוטנציאלי שהיה להם של איזה מין שוק של דעות חופשי, בכך שהן מסוגלות להפיץ שקרים. היום הטכנולוגיות הקיימות של הרשתות האלה הם כאלה שהם יכולים לקחת דמות של אדם, אתם מכירים את הסיפור הזה, דמות של שזה פוליטיקאי מרכזי, ולשים בפיו כאילו שהוא מדבר נגד דעותיו, או מבשר על בעיות קשות מאוד שלא קיימות וכך הלאה וכך הלאה, והתוצאה היא שאתה יכול להגיע לקהלים ולשכנע אותם לאיזשהו עמדות יותר ויותר רדיקליות. עכשיו העוצמה של הקבוצות האלה הם הגודל שלהם, וכדי שהן יהיו יותר ויותר גדולות הן חייבות ליצור את ההבחנה ביניהם לבין גופים אחרים. תופעה ידועה מאוד, אני לא מחדש לכם שום דבר. הדרך לעשות את זה היא על ידי מסע של שנאה והפחדה מול הגורם האחר. כתוצאה מכך אנחנו נמצאים בתופעות של פיצול, תופעות של ריצה לשוליים, ריצה לקיצוניות, של קבוצות, ובהמשך אנחנו נמצאים במצב שאנחנו נמצאים בפעילות נגד מוסדות השלטון, נגד שומרי הסף, נגד גורמים רבים אחרים, חוסר אמון במערכות הפוליטיות, והדגשה כמובן של בעיות, גם המערכות הפוליטיות דואגות למצב הזה, כיוון שהשחיתות קיימת לא רק אצלנו, היא קיימת במדינות רבות אחרות, והפערים, פערי ההכנסה וכל אלה יוצרים מצב של פיצול, של שנאה וכך הלאה, כאשר התוצר הסופי הוא הסתה, פילוג, שנאה כפי שאמרתי ואלימות אפשריים במצב הזה. התוצאה היא שזה משפיע גם על התקשורת הציבורית. יש כאן לא אחת גם מצבים של היענות לפופוליזם, שגם התקשורת לא נשארת תמיד נאמנה. אנחנו רואים את זה בארצות הברית, אנחנו רואים את זה גם אצלנו, של תקשורת יהודית שהיא מבטאת כיוון אחד של מחשבה, של עמדה פוליטית וכך הלאה, תחת כאילו מסווה של אובייקטיביות. אתה רואה את זה, אתה רואה את זה
בטלוויזיה האמריקאית, אתה רואה את זה בתקשורת הישראלית, בעיתונות הישראלית, לכל הכיוונים, לכל הכיוונים האפשריים, וזה יוצר יותר ויותר מצב של מחמיר את, את חוסר האמינות של שומרי הסף ויוצר בעיה, כאשר במצב הנוכחי אתה גם לא יכול לסמוך על חופש, על הדמוקרטיה ועל השוק החופשי, מכיוון שככל שיש פחות הגנה של המערכת השיפוטית, אנשים גם מפחדים מהשוק החופשי, מפחדים לפעול לבד. לסיכום, מה שאני יכול רק לסכם ולומר, שאנחנו חיים בתקופה של אתגר רציני ביותר. בסופו של דבר, שום מערכת חברתית לא נשמרת על ידי עצמה. היא מחייבת קבוצה אמיצה של אנשים שתתייצב בצורה ברורה מאוד, ללא פחד מהשלטון, מתוך נכונות אפילו לקחת סיכונים ולפעול בצורה נמרצת, כדי להגן על ערכי היסוד שעליהם מושתתת הדמוקרטיה ומושתתות החירויות מחירויות הפרט. ולכן אנחנו חייבים להתייצב חד משמעית כנגד הניסיונות לפגוע, למעשה לחסל את העצמאות של המערכת השיפוטית, לתבוע רפורמות ולהגיע למצב של אקאונטביליטי אישית של הפוליטיקאים באמצעות בחירות אישיות במידה רבה מאוד ודברים אחרים, אבל בעיקר חייבת להיות קריאה והערכות, במיוחד של האקדמיה, בעמדה שעומדת מאחרי אותם עיתונאים שמותקפים על לא עוול בכפם, ועלינו חובה לצאת להגנתם ולפעול כדי שחופש התקשורת יישמר, כדי שהאמת בסופו של דבר תנצח. תודה רבה. אנחנו עדיין בשלב הברכות, אני עכשיו רוצה להזמין את ברור דרומי, השותף שלנו, בעצם היזם של הכנס והשותף הבכיר, שמחר מערך אותנו בירושלים. ברור דרומי הוא מנכ"ל מועדון העיתונאים בירושלים, מאז הקמתו לפני 6 שנים. לפני יסוד מועדון העיתונאים, ניהל אורי את מרכז התרבות ומשכנות שעננים. אורי גם כיהן כדובר בממשלות רבין ופרס בין השנים 1992-1996, בימים הדרמטיים של תהליך אוסלו וחתימת הסכם השלום בין ישראל וירדן, וזה פרה-היסטוריה. לאחרונה פרסם אורי את ספרו החמישי, ספר זיכרונות, ואני מצטט, מכיסא הנווט, פרקי חיים בארץ סוערת, סוף ציטוט, נשמע מאוד מעניין אורי. אורי בעל תור קבוע במיאמי הרלד, ואני רוצה להזמין את אורי לברך, ואני רוצה, לא הזכרתי ולא אמרתי תודות לכל האורחים שהגיעו אלינו מחול, אבל אני משאיר את זה לאורי. בבקשה. אני הייתי פעם בהרצאה על שיווק, והדבר היחידי שאני זוכר מההרצאה הזאת זה שאף פעם אל תחמיץ הזדמנות לדחוף את המוצר שלך. אז אני רק אומר שיש לי כמה ספרים בבגאז', אבל אני רק אומר את זה, מי שרוצה. כמובן בצחוק, חברים. אבל מועדון העיתונאים ירושלים, The Jerusalem Press Club, הקמנו אותו לפני 6 שנים על ידי הקרן לירושלים במטרה לשמש מרכז מקצועי וחברתי לעיתונאים הזרים המוצבים בארץ ואלה שמבקרים בה. ערכנו כמה וכמה משלחות של עיתונאים שמתמחים בתחומים שבהם לישראל יש משהו חשוב להגיד לעולם, למשל חדשנות, הייטק, קולנוע, ספרות ומוזיקה, ודגש מיוחד שמנו על הדור הבא של העיתונאים. ערכנו כאן כמה וכמה משלחות מבתי ספר המובילים בארצות הברית לעיתונאות. שלחנו אותם חזרה לקמפוסים עם גישה יותר מורכבת על ישראל והמזרח התיכון. ובנוסף אנחנו עושים את הכנס הזה, זו הפעם השלישית. השנה שינינו קצת מבנה הכנס, במקום הרבה פאנלים, סדנאות מקצועיות, אני מקווה שהייתם בכמה, ויש אפשרות להיות בעוד 3 מחר בירושלים.
אנחנו משתדלים להיות חדשנים, אבל אנחנו ערים לכך שיש עוד שחקנים בתחום הזה, ואנחנו מאוד אוהבים לשתף פעולה. ולכן בשבילנו השותפות עם בית ספר סמי אופר לתקשורת של המרכז הבינתחומי היא בעלת חשיבות גדולה. השנה נוסף גם ארגון העיתונאים בישראל, שמחורב קבוצה גדולה של עיתונאים ואנשי תקשורת, וזאת הזדמנות להודות לפרופסור נועם למן שטרייך לתר, לרונה זהבי מהבינתחומי, ליאר טרצ'יצקי וחברים מארגון העיתונאים. תודה לחברינו מארגון הבינלאומי של מועדוני העיתונות והפדרציה האירופאית של מועדוני העיתונות שכיבדו אותנו בנוכחותם, ירוסלב ולודרצ'יק, פטרישה קרנץ וביל קולינס, הם נמצאים פה, וחברתנו פליז פריצון, הנשיא המייסדת של מידיה ליין, וכמובן תודה למרצים שבאו מכל רחבי העולם לכבד אותנו בנוכחותם ובהרצאותיהם. מאחר שמועדון העיתונאים היה קטן והינו קטן, אנחנו מאמינים ביחידת קומנדו רעבה ולא בדיוויזיה שבעה, אז אני יכול בקלות להודות לכל הצוות שלנו, חבריי לצוות ונסה קצ'רגינסקי, ראיה קובל, רחל אקזיאל, אביה אסנר, והאחד והיחיד טל בוכניק, מתאם הכנס מטעם מועדון העיתונאים, שעשה עבודה מדהימה, והוא ראוי ליותר מחיאות כפיים מהדבר הזה. אנחנו נשמע במהלך הכנס דברים נוגעים למדי על מצבה של העיתונות החופשית היום. לא לשווא קראנו לכנס עיתונות במצור. המצוקה של העיתונות היום היא גם מצוקתה של הדמוקרטיה כולה. שהרי בלי מתווכים הגונים, מקצועיים, מסורים לתפקידם, לא יוכלו האזרחים לקבל החלטות מושכלות המבוססות על עובדות מוצקות ועל ניתוח הגיוני. הם יפלו שבי בידי ממשלות המבקשות לנצל בורות, אמונות תפלות ויצרים אפלים כדי להעמיק את אחיזתן בשלטון וכדי להתחמק מהצורך לתת לאזרחיהן דין וחשבון על מעשיהן. היה זה תומאס ג'פרסון שאמר, אם עליי לבחור בין ממשלה בלי חופש עיתונות לבין עיתונות חופשית בלי ממשלה, אבחר באפשרות השנייה. לצערנו, בכמה מדינות בעולם, ולאו דווקא ברודניות שבהן, המטוטלת נוטה דווקא לכיוון של ממשלה בלי חופש עיתונות. אבל, וכאן האופטימיסט המושבע שבי מדבר, מטבעה של מטוטלת לנוע פעם לצד זה ופעם לצד האחר. המתקפה על העיתונות החופשית תוביל לתגובת נגד, וכבר היום אנו עדים לראשית סימניה של תגובה זו. לניו יורק טיימס, סליחה סקוט, 3.3 מיליון מינויים משלמים על האתר שלו, גידול של 27% מאז 2017. כמובן שהדבר מתבטא בהגדלת הכנסות המחזקות את האיתנות הפיננסית של העיתון הזה ובמשתמע את עצמאותו. קרנות פילנטרופיות מעניקות סכומים אדירים לבתי ספר לעיתונאות כדי לחזק את מעמד המקצוע ומעמד העיתונאים. דברים נוספים בכיוון זה מתרחשים. במהלך הכנס, ושוב אופטימיסט מושבע שכמוני מדבר, עטה אוזן במיוחד לבשורות טובות שכאלה. תודה רבה. ועכשיו אני מתכבד להחזיר לבמה את חברי פרופסור נועם למל שטרייך לתר, שהוא הדקן המעסק של בית ספר סמי אופר לתקשורת במרכז הבינתחומי הרצליה. הוא סיים את לימודי הדוקטורט בתקשורת במכון הטכנולוגי של מסצ'וסט, MIT, הוא מחלוצי המחקר בתחום המדיה החדשים והתקשורת האינטראקטיבית בעולם, וייסד את הלימודים והמחקר בתחום באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת תל אביב, שם היה בין מקימי החוג ללימודי העיתונאות מיסודו של שלום רוזנפלד ז"ל. בתחומי המחקר של פרופסור למל שטרייך לתר, השפעת בינה מלאכותית על התקשורת. ותרשו לי גם להוסיף, שותף נהדר שכיף לעשות איתו יוזמות כן אלה. בבקשה נועם.
אורי, עשינו שגיאה אחת. אני, אתה הייתי צריך לדבר אחריי, כי אתה אופטימיסט. אני לא. טוב, שוב ערב טוב. הנושא שלנו זה עיתונות במצור, ויש נטייה, כשמדברים על עיתונות במצור, לדבר על המישור הפוליטי. בעיקר כאשר התקשורת מוצגת כאויב העם במדינות שונות בעולם, אבל לדעתי המצור שבו העיתונות נמצאת, יש לו, הוא רב רבדים. יש מצור כלכלי של בעלי הון ששולטים בערוצי תקשורת, השנים שכל עניינם זה רייטינג, עבור קידום האינטרסים שלהם וטיפוח עיתונאי חצר, ודי להזכיר כאן את נוחי דנקנר שהיום יושב בכלא, ואת אליעזר פישמן עם גלובס, רק שתי דוגמאות ולא ארחיב את הדיבור. מצור נוסף שבו העיתונות נמצאת היא על ידי רגולטורים, או שהם שבועים על ידי בעלי הכוח או שהם קצרי רואי. ודי להזכיר בהקשר הזה את העדות של צוקרברג מול הקונגרס, שחלק מאלה שראיינו אותו נהנו מהכספים של פייסבוק במסע הבחירות שלהם. לא ברור לי עד היום איך בארצות הברית לא עצרו את העסקה של רכישת אינסטגרם ווואטסאפ על ידי פייסבוק, שהיו כבר מתחילים לדבר על שימוש בחוקי אנטי טראסט, אבל איפה הם היו כשכל עסק הזה קרה. יש כמובן מצור העיתונות על ידי האימפריות הדיגיטליות שמכניסים את כולנו לבועת מידע מתוך אינטרס כלכלי, כל אחד בונים לו את הפרופיל, מה הוא יראה ומה הוא לא יראה, סכנה גדולה מאוד, ומונעים איתנו אינפורמציה שיכולה לשנות את העמדה שלנו. והמצור הכי חמור זה המצור הקוגניטיבי של נפש האדם, שפשוט לא מעוניין באמת. בני אדם, מטבע הפסיכולוגי שלהם, הקוגניציה, מעוניינים לקרוא אינפורמציה שתחזק את מה שהם חושבים. ואם הם קוראים, יש לנו הרבה מאוד מחקרים בתקשורת שמראים שאם אדם שהוא מעשן וקורא מאמר נגד עישון, אז הוא ימצא את השורות במאמר שיגידו למה בכל אופן כדאי לך לעשן. ככה שהבעיה שלנו, המצור הקוגניטיבי, שבני אדם פשוט לא מחפשים את האמת, כתב גיא רולניק בעיתון דה מרקר, מאמר מעמד האמת בעידן השנאה, כתוב והרשת, והוא כתב כך, מציאות מורכבת היא סחורה לא מבוקשת. כיתוב טוב לרייטינג, כמה נכון. כלומר, מדובר כאן במצור משולב על העיתונות החופשית, שיכול להיות קטלני, יכול להוביל, לדעתי, לפשיזם. פשיזם מביא למלחמות, ורק אחרי שיש מלחמות והרבה קורבנות אדם, יש סיכוי לדמוקרטיות לחזור, ואני לא מדבר על מדינה ספציפית, אני מדבר באופן כללי. המצור על העיתונות גורם, והמצור הקוגניטיבי, שאנשים לא מחפשים את האמת, יכול לגרום לבני אדם יותר כיתוב, יותר קיצוניות, ולגרום להיווצרות פשיזם, ויש לנו כבר דוגמאות היסטוריות של איטליה וגרמניה, שמדמוקרטיות צמחו, לא צריך לספר לכם מה. ככה שבהקשר הפסימי הזה, אורי, אני כנציג האקדמיה בפאנל הזה, חושב שלאקדמיה יש מחויבות עמוקה לגלות את האמת, לחשוף את האמת, ללא מורא וללא משוא פנים, לתת גב לעיתונות, ולא פחות חשוב, לפתח אמצעים לאוריינות, איך לנסות לפחות לחנך את הקהל הרחב, שידע לחפש את האמת, שלא יהיה שבוי באותו מצור קוגניטיבי שדיברתי עליו קודם, שמחפש רק דברים שיחזקו את מה שהוא כבר חשב מקודם. אז אני מצטער, אורי, אם זה קצת נשמע פסימי, אבל שילוב בין שנינו אולי נותן תקווה. רציתי שוב להודות לאורי דרומי והצוות הנהדר שלו, ונסה וטל, ללעיר טרצ'ינסקי וצוותו, אורון הזהבי, ועכשיו אני רוצה להזמין את אחרון המברכים, את יאיר טרצ'יסקי, יושב ראש איגוד העיתונאים. יאיר טרצ'יסקי הוא עיתונאי ישראלי עצמאי המתמקד בנושאים חברתיים בפעילות ציבורית למען מעמד העיתונאי, ממקימי ועד העיתונאים של הארץ ב-2007, וכיהן כחבר הנהלת אגודת העיתונאים בתל אביב, שממנה פרש בסוף 2011, לטובת הקמת ארגון העיתונאים בישראל. הוא ניהל את ארגון העיתונאים בישראל מאז הקמתו, וביולי 2016 ניצח בבחירות הראשונות בתולדות הארגון וזכה לקדנציה נוספת בתפקיד היושב ראש. אז אני מודה לאורי, להעיר, על השותפות, ואני רוצה רק לחזק את מה שאמר
אורי דרומי, שזה פשוט כיף לעבוד עם שותפים כאלה. אז אורי, יאיר. יאיר. פלור איז יורס, יאיר. א', אני מתנצל, אני לא רגיל ללבוש חליפה. שלום לכל מי שהגיע. בעיקרון הכריחו אותי מחר בירושלים, אני מקווה שכולם באים, לדבר על חופש עיתונות ולמעשה לשבור את השיניים באנגלית, אז עכשיו אני לא הולך בכלל לדבר על חופש עיתונות, רק לברך, ומקווה שגם אני אצליח לעשות את זה ממש בקצרה. בעיקרון מאז שהקמנו את ארגון העיתונאים ב-2012, לפחות אצלי וגם אצל אחרים ברמה האישית, במין טראומה כזאת של אגודת העיתונאים, אז אחד הדברים הראשונים שתמיד אנשים אמרו, מתי יהיה כנס של ארגון העיתונאים? אז עזבו, אנחנו לא, בלי כנסים, בלי שום דבר שנראה, הודות לשני השותפים שלנו בכנס, אחד למועדון העיתונאים בירושלים, שיש לי גם הכבוד לשבת בוועדה המייעצת שלו, לא נותן יותר מדי עצות טובות, אבל אני שם, ובאמת לכל הצוות, לאורי ולוונסה ולטל ולראיה, ואני מקווה שלא שכחתי אף אחד, וגם לבית הספר לתקשורת במרכז הבינתחומי, ולנועם ולכל היתר המעורבים. אני אגיד שזאת תקופה מאוד מאתגרת לארגון העיתונאים, אני לא אכנס עכשיו לדיונים למה ולספר, אבל דווקא באמת בתקופות מאתגרות, שכשאומרים מאתגר זה איזושהי יופמיזם לתקופה קשה, אז באמת נמדדות גם חברויות וגם שותפויות, ואני באמת חושב ש... מעבר לזה שהיו פה שני שותפים, שני ארגונים, גופים שהיו מאוד אינטליגנטים וידעו בצורה מאוד מקצועית להרים כנס, הם היו פשוט באמת אנשים נהדרים שידעו להכיל תקופה קשה של אחד השותפים ולתת לזה מקום ולגלות כלפי זה סובלנות, אז שוב אני מודה להם על אחת כמה וכמה. וכמובן גם מודה לצוות שלי בארגון העיתונאים, ובעיקר לאלי ולשי שעבדו הרבה מאוד על הכנס הזה ועזרו לו להצליח. וכמובן תודה רבה לכל מי שהגיע, זו תקופה שהיא מאוד מאתגרת מבחינת חופש העיתונות, והבטחתי לא להרחיב על זה, אני לא ארחיב. חשוב להיאבק על זה, חשוב לעשות כל הדברים, אבל לפעמים גם חשוב להיפגש, לשבת, לדבר על זה, לנסות להבין ולהתעמק. קל וחומר כשמגיעים אורחים באמת מכובדים ורציניים מחול. אנחנו גם חיים בתקופה מאוד מאתגרת מקצועית לעיתונאים, תקופה שאין בכלל זמן לשבת וללמוד ולהתעמק ולהשתפר ולהתמקצע. הכל קורה תוך כדי תנועה, ועד שמספיקים להתמקצע קצת, אז כבר עוברים למשרד יחסי ציבור, או להיות דוברים של פוליטיקאים. ואני חושב שזה טוב שהתקבצו פה שלושה גופים שהחליטו לבוא ולהשקיע בדבר הזה, ואני חושב שהכנס הזה באמת מביא איזושהי הזדמנות לדברים שבדרך כלל אין פה בישראל. אני שמח שהייתה לנו הזדמנות לעשות את זה, ואני שמח שהייתה לזה הענות מרשימה, ואנשים באו ולקחו איזושהי הפסקה קטנה מהעבודה, כדי לבוא, להשתפר, להיות עיתונאים טובים יותר, ובסופו של דבר לשרת את הציבור בצורה יותר טובה. אז באמת תודה לכל מי שבא, ונתראה גם מחר בירושלים, אני מקווה. תודה רבה ליאיר. עכשיו הגענו לקטע המרתק של הערב, היותר מרתק, עם האורח שלנו שהגיע מקצה העולם מלוס אנג'לס, מר סקוט קראפט, עורך הלוס אנג'לס טיימס, שירצה לנו על חופש העיתונות בעידן טראמפ. סקוט קראפט הינו העורך של הלוס אנג'לס טיימס, העיתונים היומיים הנקראים ביותר בארצות הברית, לזהת הוול סטריט ג'ורנל והניו יורק טיימס. במסגרת תפקידו אחראי סקוט קראפט לעריכת מרבית התוכן בעיתון, והוא מתמחה הן בנושאי פנים והן בנושאי חוץ. הוא הצטרף לעיתון ככתב ארצי בשיקגו, ובהמשך ניהל את המשרד בנאירובי, יוהנסבורג ופריז. נורא.
הוא הגיע לגמר תחרות הפוליצר לכתיבה מגזינית והיה שופט בוועדת פרס הפוליצר הבינלאומית לשנת 2014. ואני רוצה רק לגלות לכם משהו אישי, כתבתי ספר השנה על רובוט ג'ורנליזם, האם יש סיכוי לעיתונאות האנושית לשרוד בעידן של עיתונאות רובוטית, והקדשתי עמוד שלם לעיתון לוס אנג'לס טיים, שהוא בין החלוצים שימצאו אלגוריתמיקה כדי להפוך דאטה לסיפור עיתונאי. אז סקוט, זה תענוג לארח אותך פה, and the floor is yours. ותודה שהגעת אלינו. Strange because I can see my picture right here in the screen. Very odd. Good evening and thank you for this generous welcome and all the very smart remarks that preceded me. I've traveled 7,500 miles to be with you today to talk to you about a country in the midst of an election with an unpopular head of state and who is imperious, narcissistic, and in legal trouble. All I can say, having spent a few days in your country, is that it feels like I never left. I'm truly touched by the lengths you'll go to make a visitor feel at home. The topic of this conference could not be more vital today. Our profession is indeed under siege. Too many of our colleagues have been murdered, attacked, and harassed around the globe in attacks orchestrated by powerful people and often totalitarian governments. The ruthless killing of Jamal Khashoggi is just one example. Another was the case of Jan Kuciak, an investigative journalist whose killing last year led to mass protests in Slovakia and the resignation 3 weeks later of the government there. Attacks have also been waged by people with personal grievances, some of them people who have been emboldened and inflamed by the pervasiveness of anti-journalism rhetoric. That's what happened just under a year ago in the United States when an angry man armed with a shotgun perpetrated the largest mass killing of journalists in American history in the newsroom of the Capital Gazette in Annapolis, Maryland. Of course, there have long been attacks on those of us who do this important work. Sadly, that isn't really new. But I'd like to talk this evening about a different kind of threat to journalists in my home country today. It's not by and large a story about physical attacks. I guess we can be thankful for that. But the threat is nevertheless worrying because I believe it is aimed at the very essence of what we do. And it's being copied by governments and leaders around the world. President Trump has called the press dangerous and sick. And he said it's disgusting that we can write whatever we want to write. He's labeled us scum and slime. And as you've heard, he has labeled us the true enemy of the people, not just the enemy of the people, the true enemy. He has vowed to open up our libel laws to sue journalists and to encourage people to sue us, not just sue us, but sue us, quote, like we've never been sued before. He has blacklisted reporters and praised people who physically attack reporters and even ordered his staff to boycott our fundraising dinners. Now, we have a very thick skin, but what worries me is that so many people in the United States agree with him. Our White House correspondents tell me that when they travel to the president's rallies, the Trump supporters they interview are really surprised because we are so polite and we actually seem interested in what they have to say. We've been so demonized that they are expecting us to be pushing an agenda. Thank you. About a year ago, Trump told reporters traveling with him, you know, I call you guys fake news because it's good for me. Basically, he's saying, hey, don't take it personally. It's just politics, you know, or really, it's just showmanship. So I'd like to talk about what is happening with fresh freedom in the United States, why we should all care, and what we can do about it. Now, freedom of expression is ingrained in the American Constitution, and it's part of our DNA.
It's so important to the American democracy that the Supreme Court a half century ago even ruled that we have a right to be wrong when reporting on public officials and public figures, so long as our reporting is not the result of something called actual malice. So we are protected by law as long as we don't know that a statement was false or publish it with reckless disregard for whether it was true or not. During the decade I spent as a foreign correspondent, I reported from nearly 50 countries on four continents. Not a single one of those countries had anything like that kind of protection for us as journalists. For any country, embracing true freedom of the press is to take a leap of faith. Free speech is messy. It's disruptive, especially to the people with power, both political and economic power. A head of state in Africa once told me that he really supported the freedom of the press as a noble ideal, but it was something that really wouldn't work in his country. Allowing journalists to write the truth is a luxury, he said, that a developing country cannot afford. It's always been different in the United States. I came of age as a journalist right after Watergate, a golden age for journalists of my generation, a time when reporters became heroes on the big screen. Who wouldn't want to be played by Robert Redford? And many of us went into journalism because we were inspired by Watergate and the courage of those reporters and editors at the Washington Post. It was a high point, really, for the reputation for the press, of the press. But I'm afraid that's changing. One reason is that we have a reality TV star in the White House. That's not a cynical observation, it's a fact. A performer needs an audience, and he reaches his mostly on Twitter and in rallies, where he has waged a relentless campaign against the enemy of the people, challenging our credibility with his loyal following. Get their news. Too often,
As we all know, they get it from social media friends and partisan news sites that reflect back to them what they believe. And let's face it, too many people no longer feel they have to pay attention to us. President Obama's staff used to ride herd on the press, reading everything we wrote and complaining mightily when we wrote something they didn't like. But this president's staff doesn't care. The boss doesn't read us. He prefers to watch his favorite political commentators on television, and so do most of his supporters. Another trend that concerns all of us, in the United States at least, is the dwindling amount of basic information that Americans are getting about their government. There hasn't been a formal White House press briefing in months. At the Pentagon, it's been a year. Same is true at the State Department. Now, we used to complain that these briefings were useless and newsless. But at least we got to ask questions of the people whose salaries we pay. No more. The quaint old assumption that the public has a right to know what the government is doing has just become that, a quaint old assumption. Along with it has gone the assumption that government officials, whose salaries we as taxpayers pay, by the way, have an obligation to answer our questions. So we have to pry data out of our government. It's amazing how little official information is available anymore. And it's no help that this comes at a time of consolidation in the newsroom and in the news industry. There are fewer reporters and smaller legal staffs to challenge government secrecy. We see it happening at the state and local level in the US as well. There's more resistance to turning over what used to be considered public information. Local officials are taking their cue from a Trump administration that resists, fights, and refuses. And it seems to be cheered on by Trump supporters who are skeptical of all manifestations of the establishment, which includes the media. In San Francisco, one of the most liberal cities in America, the police recently raided the home of a journalist, held him for 6 hours, and confiscated his computer equipment. They were investigating who on their force had leaked a police report on the death of a police critic. Under pressure, and thank goodness there was pressure, the police chief later apologized. But in what universe could he have thought that it was okay to do that? The answer is, in the Trump universe. A similar and much more worrying case is playing out with Julian Assange, the founder of WikiLeaks. He's charged under the Espionage Act, as you know, accused of leaking government documents. This didn't all start with Trump. President Obama's administration also zealously pursued leakers and even secretly obtained phone records from some reporters. So this may just be the beginning of a disturbing trend, but it's a trend that worries me and should worry all of us. If the next administration picks up where this one left off, I'm afraid we're in serious trouble. It's easy to laugh off the president's enemy of the people label as grandstanding rhetoric, but I think that's a mistake. That particular phrase has a very sinister history dating back to the Weimar Republic. Two professors at Arizona State University's Law School recently wrote a paper about that phrase, and they argue that the label goes well beyond the traditional tension between a president and the press. It's war rhetoric and suggests that the press is not merely engaged in behavior that's disappointing, but that it is an illegitimate institution. And undercutting the watchdog and education role of the press allows the administration to delegitimize other institutions and create other enemies, the judiciary, the intelligence community, immigrants. President Trump's rhetoric has put us behind enemy lines, and it's a worldview that is alarmingly shared by millions of Trump supporters. I think that view that traditional institutions like the press and the judiciary cannot be trusted is dangerous for all of us. Okay, so what can we do about it? A few weeks ago, Ron Chernow, the historian and student of American presidents and author of Hamilton, on which the play was based, musical was based, he issued a challenge to all of us at the White House Correspondents Association dinner. You folks can only preserve your hard-won credibility in one way, he said, with solid, fair-minded, and energetic reporting.
Trump is not the first and won't be the last American president to create jitters around the First Amendment. So the press, he added, should be humble, skeptical, and beware of being infected by some of the very things you're fighting against. It's an important reminder for all of us. We can't allow ourselves to lose focus on why we got into this business in the first place. Now, there's a lot of talk today about fake news. In one way, it's a label for those talking about news they don't like or agree with. But, and I think this is more insidious, it accurately describes the growing number of news reports masquerading as truth and news sites masquerading as legitimate. We are awash today in invented stories, invented photos, and invented video. The internet's filled with the viruses of websites and online ecosystems intended to influence and undermine public opinion, including elections. Now, we can't police that, but we can remember that the truth still matters. The challenge for us, I think, hasn't changed. If anything, it's more important. Our role is to be guardians of the truth, to be the watchdog for our readers, listeners, and viewers. That isn't easy with the decline of local newspapers. There's a real worry in America that local newspapers, at least the ones not owned by wealthy local investors, will disappear in our lifetimes. But there are some rays of hope out there. One important one is the role and the number of nonprofit investigative reporting organizations that are springing up across the United States. There are at least a half dozen in California alone. We at the Times often team up with them to do the kind of accountability reporting that readers expect of us. Now, they aren't the answer, but they are helping. Trump's passing relationship with the truth has presented a challenge, of course. How do you cover a speech filled with inaccuracies? We can't possibly truth squad them all, but it may not be enough to just count them. An editor at one of the news magazines advises his staff to approach stories about Trump in the way you would make a bologna sandwich. You write the true thing first, then you tell the lie, then you just say what Trump said, then you write the true thing again. Another ray of hope is that this administration is very undisciplined. In the past, the biggest challenge for our White House correspondents has been to penetrate this presidential bubble that usually exists. President Obama and his staff were masters of creating that bubble. President Trump, not so much. This administration sprays leaks like a showerhead. One reason, of course, is that so many members of the administration feel disempowered by the president. Some quietly slow walk his proposals if they don't agree with them. So the challenge for us is to carry on, to stay focused, to tell the truth, to recommit ourselves to accountability reporting, to keep battling for more information from our government, to resist the counter name calling with our own name calling, and most importantly, to stand up for our brothers and sisters in Russia and Ukraine, in Africa and the Philippines, in Washington, and yes, Jerusalem, to stand up for the journalists worldwide who show us every day what courageous reporting looks like. The principles we hold dear have been tested before, and they will be tested again. But we aren't going away. As the t-shirt says, we won't shut up. Thank you so much for inviting me to be with you today. My name is Nick from Xinhua News Agency. What do you think is the future of the journalism now that you have all the social media and everybody can be the broadcaster, everybody can lie? What will be the future? Well, the question is, what is the future of journalism with social media, with everybody being a publisher? I think that there is a real, I hope that there's a real hunger out there for people to report the news, for sources of information that people can trust. And I think readers, broadly speaking, readers and viewers, are looking for those places that they can trust. And the New York Times
as Uri's just said, has 3+ million subscribers, digital subscribers. That's a good sign that there are a lot of people out there who feel like they do want a new, they want a news source that they can trust. And I think the worry is that people will always look for news sources that line up with their own political views, and they don't actually care so much whether they're, what they're saying is true. And that's why so many fact check organizations have sprung up in the last months, well, really, last 2 years, for obvious reasons, but numerous fact-check organizations, and they have a great following. So I think journalism will always be changing, but the need, the importance of telling stories that are true and being a respected source of news will always be there. Yes. Oh, sorry. Thank you. I have a question. So you're talking about the current state. Let's say tomorrow Trump is not in power anymore. What do you think the ramification and implications of all this epoch, of all this time, all the changes, the trends that you've been just describing, how would the day after, would we forget that? That's a very good question. What will happen after, if Trump is reelected or if he's not reelected, it doesn't matter to us. We're, you know, kind of equal opportunity, critical small c reporters about every administration, and they often end up not liking the press, that's for sure. I don't know the answer to that. I think that one interesting thing that we want to look for. One is, is the new president, whoever it is, if it's Trump, obviously he will continue to use social media as his way of communicating with people. But if it's someone else, will that person use social media in the same way? And I suspect that the press will be much less, much more skeptical of whoever is in office going forward, which is probably a good thing, I think. Hi, my name is Lisa. I'm studying here in IDC. So my question is not really about the topic that you brought up about Trump, but you gave some examples about violations against freedom of press. And I think the most recent one actually happened in my home country in Russia a couple of days ago. If you know about Ivan Golunov, who was arrested for a completely fabricated, deal with the drug dealing. So my question is, how do you see it's possible to cover truth that you repeatedly said is very important in this challenging time in the countries where it's completely not allowed and where government just physically stop some of the investigations that are very important? That is a terrible case, and it's actually, and in fact, in the face of cases like that, what we're facing in the United States seems pretty small, right? Obviously, it takes a special kind of courage to do reporting in a country and on people who have power and are ruthless and not afraid to use that power in ways that we would find very undemocratic. So, I marvel, but in a way, I'm not surprised that there continue to be journalists who have that kind of courage. Thank you, Sarah. My name is Suleiman. I'm a reporter for the Israeli Public Broadcast. And my question for you is, as a major editor, I want you to tell me why should I work in this field? You're talking about this field as a great field. And what I see is a field that doesn't pay me much to live here. I should work 24/7. I don't have time to research stuff. And all I do is report about stuff that change every half minute. So why should I stay in this field? Which part is it that you're most concerned about? I love journalism, but I feel that I don't have the time to do the journalism I want to do. Yeah. And there's nobody out there is ready to pay money for that. Yeah. Well, I often, when I speak to groups of students, journalism students, my first question usually is, do your parents know what you're trying, what you want to do? It's a tough, I,
I agree with that question. It's a, that point. It is a tough, it's a tough profession. The, one of the reasons people do it is obviously not for the money, because there isn't much money in it. It's really for the satisfaction that, I mean, there really is not, a, to me, there's just not a better job, because the satisfaction of being able partly to, well, to tell the truth, broadly speaking, but actually more than that, to really, I always, what I loved about journalism was, what I love about journalism, but loved being as a reporter particularly, was the ability to just ask anyone anything you wanted. I mean, you have the, you have, you know, a card, and literally, and figure, sometimes figuratively for sure, but literally sometimes, and you really have the ability to, now of course they have the ability to lie to you, but you also have the, but you, you know, as they used to say, and this is a long time ago in America, you know, don't argue with people who buy printer's ink by the barrel. The, we, you know, you, as journalists, you do have, and you have credibility, and depending on what organization you work for, you know, that can mean a lot. If you're just operating for yourself, less so. But, so I think that, I guess the satisfaction of doing the work is really kind of the biggest reward. And you wanna, it is important to find a place to work that values taking the kind of care that you're talking about, taking the extra time to do stories that matter and to fully report them, so that you don't, you feel like you really understand it before you write about it. So not that's a great question, and I think you almost have to feel it somewhere to want to do it. Last question. Yes, Jaroslav Lajczyka from Press Club in Poland. And this evolution of society is very similar in Poland as well, like in Israel and in the US, orchestrated by politicians. And my question is, because I fully agree what you said, but you are optimistic about the future, not of journalism, but politicians. And why do you think that they will resign from the achievements of Donald Trump, of ignoring the press? So don't you think it may happen that, because politicians are always trying to expand, so if it's possible to ignore the press, why not to do it just for the whole future? Yeah, that's a good question. I think that, I think what we have, I mean, on one level, yes, politicians, not just Trump, but politicians at the very local level, partly because they've been able to take advantage of fewer journalists out there, fewer local journalists. They sometimes have hired their own writers, and they produce material online that for their constituents. I think that constituents read that with some skepticism. They know where it's coming from. It could still be influential, just like a public relations or a piece of advertising can still be influential, but I think they understand that it's not really a vetted source. So I think, I mean, I believe that there will always be a market for and a hunger for the kind of, you know, journalism that we do, the, you know, vetting, you know, choosing our words carefully, trying to understand what is really going on, the kind of analysis type story. I think people do want that, unless they are, you know, supporters of or on the staff of politicians. So, I mean, the interesting thing is right now you can, to your point, yes, every politician is either on Twitter or on social media or just doing their own website, and yet, you know, New York Times has 3 million subscribers, and you know, we have several hundred thousand digital only subscribers and another 500,000 print readers. So people are looking to us for something, and I think it's a dwindling audience on the print side, but on the online side, it isn't. And I think the key is to earn the trust of readers by
writing and covering, writing kinds of stories and covering the news and doing the analysis that they will come to rely on and come to trust as honest, fair, and truthful. Thanks. Thank you. Thank you. ואני מאוד שמח לשמוע עיתונאי בכיר. Okay, I'll say it in English. I'm very happy to hear a leading journalist from the United States still optimistic after the Trump era. So it's encouraging, and that's why probably Uri Dromi chose you to bring you here. Anyhow, now we are coming to the last part of the evening, to a panel, אני אדבר בעברית, לפאנל, האם איבדנו את אמון הציבור? זה שם מאוד רלוונטי לשיח שהיה פה עד עכשיו. המנחה לינוי בר גפן, עיתונאית, מרצה ופעילה חברתית, שאני שמח שבחרנו בה כאחד מהמודלים לחנך את הסטודנטים שלנו לתקשורת, כי לינוי גם מרצה אצלנו בבית ספר. אז לינוי תציג את העיתונאים הבכירים שהשתתפו בפאנל. בבקשה, כן, בלי. תודה רבה על ההצגה המאוד מחמיאה הזו. אני מתכבדת קודם כל להזמין אל הבמה את העיתונאים אסף ליברמן מתאגיד השידור הציבורי כאן, מי שמגיש ברשת ב' את התוכנית היומית קלמן וליברמן, את עורכת גלובס נעמה סיקולר, את הפרשן המדיני של ידיעות אחרונות שמעון שיפר, ואת עורך הארץ אלוף בן. ועד שהם יעלו ויבואו, או יותר נכון ירדו ויבואו, ביקשו ממני לקצר בפתיח, אז אני אקצר, אבל אני חייבת לספר לגבי הכותרת, האם איבדנו את אמון הציבור. כשקראתי את הכותרת של הפאנל בפעם הראשונה, זה החזיר אותי לשנת 1903, השנה הראשונה שבה עיתון פרסם ככותרת, האיגרוף מת. העיתון היה בולטימור סן, זה שאנחנו מכירים מסדרת הטלוויזיה הסמויה. מאז לא הייתה שנה שבה הכותרת הזו לא נכתבה באיזשהו עיתון ברחבי העולם. 1903, לפני מוחמד עלי, לפני ג'ורג' פורמן, לפני רוקי מרציאנו, לפני פלויד מייוות'ר, לפני מני פקיאו, לפני שהאגרוף גלגל את הסכומים המטורפים שהוא מגלגל היום. מה אני בעצם באה לומר באנלוגיה הלא הכרחית הזו, אבל אין מה לעשות, אני תמיד אדחוף אגרוף איפה שצריך ואיפה שלא, שקודם כל עיתונות אוהבת מאוד להספיד, היא גם אוהבת קצת להגזים, היא גם אוהבת לחזור על עצמה. אין ספור פעמים שאלנו האם איבדנו את אמון הציבור. הנה הנתונים ובואו נתחיל איתם. אמון הציבור הישראלי בתקשורת, נכון לנתוני המכון הישראלי לדמוקרטיה לשנת 2018, עלה. אבל צריך לומר, עדיין הנתונים רעים מאוד, 31%, נמוך בהשוואה למוסדות כמו צה"ל, שנהנה מ-78%, נשיא המדינה עם 61%, קצת יותר גבוה מהאמון בכנסת שעומד על 27% והאמון במפלגות שעומד על 16% בלבד. אבל אפילו שאלת אמון הציבור, מה שאמור לכאורה להיות נתון מתמטי, זו שאלה של ימין שמאל. כי הנה, באתר הימין מידה, לא פרסמו את הנתונים של המכון הישראלי לדמוקרטיה, כן פרסמו את אלה של מכון מדגם שבדק עבור הרשות השנייה, והכותרת של הפרסום הייתה שהתקשורת נהנית, או יותר נכון סובלת מהאמון הנמוך ביותר מבין כל מוסדות המדינה. זאת אומרת, בעוד שבמקומות אחרים הדגישו את העלייה הקטנה באמון, באתר הדגישו את הירידה באמון. בלי קשר לכך, אציין שהזמנו לכאן גם עיתונאים, מהצד הימני של המפה הפוליטית, הם בחרו שלא להגיע. אז בואו נתחיל. את המיקרופון.
פתחתי ואמרתי שחלה עלייה קלה באמון הציבור בתקשורת, אבל עדיין הנתונים מאוד עגומים. נתחיל איתך, אסף ליברמן. האם יש הצדקה על ה... אני מתחילה ככה משמאל לימין. האם יש הצדקה על העלייה הקטנה באמון, או שיש הצדקה לנתון העדיין נמוך מאוד? מה, מהצד של, של מה שאנחנו עושים? אם אנחנו עושים משהו בסדר או לא? אני חושב, יש איזה טרנד כזה שהולך וגובר. זה עובד? היה פה טריק? לא, לא קרה, לא קרה כלום. anyway, יש איזה טרנד שנקרא לו לצורך העניין ביטול המקצוענות, שהוא קשור גם לבית משפט וגם לעבודה שלנו. באזור של הימין רוצים להגיד אין דבר כזה מקצוענות. כלומר אין שופטים, אין ג'וב כזה שנקרא שופט שלמד משפטים, יש לו השכלה, יש לו ניסיון, והוא בקי ברזי המשפט ויודע להחליט ולעשות עבודתו. יש פוליטיקאים שבמקרה יש להם פטיש והם נותנים את דעתם הליברלית או השמרנית, וכך נראה בית המשפט. אני חושב שככה גם מסתכלים עלינו. אין מקצוע כזה עיתונאי. במקרה בצלאל סמוטריץ' בחר ללכת לפוליטיקה, שמעון שיפר שהוא גם עיתונאי בחר ללכת לעיתונות, והוא פוליטיקאי פשוט מהפוזיציה של עיתונאי בעיתות אחרונות. ואני חושב שזה דבר מסוכן שלנו כעיתונאים אסור לשתף איתו פעולה ואסור ליפול למלכודת הזאת, כי יש דבר כזה שנקרא עיתונות, ואנחנו עיתונאים ויש לנו עבודה וחשוב לשמור עליה. אז זה אולי קצת כמו, אולי קצת כמו שאבי גבאי אמר על, ציטט את ביבי ואמר שהוא אמר השמאלנים שכחו מה זה להיות יהודים, ואז השמאלנים שכחו מה זה להיות יהודים. אני רואה עיתונאים שכן מתאהבים פתאום בפוזיציה הזו שהדביקו להם מימין לצורך העניין, ומתעסקים בלהיות פוליטיקאים ומשחקים, חושבים שליבת העיסוק שלנו זה להביע דעות. תראה, זה כיום ליבת העיסוק בעיתונות בכלל, מאחר שאין יותר הרבה כסף לעיתונות חוקרת, אבל פובליציסטיקה עולה הרבה פחות, אז אי אפשר לומר שזה לא מתיישר ביחד. כן, אבל הג'וב הוא לא להביע דעה, אני חושב, עדיין. אוקיי, נעמה. אני אנסה בכל זאת. זה אותו דבר, אותו דבר. שומעים? אתם יודעים מה, תעבירו לי את החלש, כי... ברור, בכל זאת, סידרו לי. שאני אתייחס לשאלה ולמה שאסף אמר, או שאת רוצה להרחיב? כן, באמת? און, אוף? וואו, אוקיי. אי אמון במערכת ההגברה, ושוב אי אמון היה לא מוצדק. עיקר אי האמון רואים דווקא בימין. זאת אומרת, בשמאל ניכר אמון גבוה יותר בתקשורת הממוסדת מאשר בימין, וגם היא אומרת, העלייה הקלה באמון הציבור היא כתוצאה גם להערכתה מהתפכחות מסוימת מקסם הרשתות החברתיות כספק של חדשות, כספק של אינפורמציה אמינה. טוב, אז אני רוצה להתייחס בכל זאת כן לליברמן, אבל אני אקח את זה גם למקום שאת שאלת עליו. ליברמן צודק לדעתי, תהילה צודקת לדעתי, אבל אני רוצה, לקחת את זה בטוויסט למקום אחר, כי מה של... לא, כי מה של... אני אגיד לך למה לא התייחסת. לדעתי, לא התייחסת או התייחסת מספיק. לא התייחסת מספיק לשאלה מה החלק שלנו בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, עשית צילום מסך או צילום מצב, שזה בסדר, אבל לא סתם הגענו לנקודה הזו, ולא
זה לא מאיזה מקום של לשבת כאן בקורבנות ולהלקות את עצמנו, התקשורת הישראלית. אני חושבת שאנחנו עושים עבודה חשובה וטובה, כי אני קמה כל בוקר ולא הייתי בוחרת לעשות שום דבר אחר בחיים. ואחרי שאמרתי את זה, אני חושבת שלנו כתקשורת, גם ישראלית, אבל גם זו תופעה גלובלית, אנחנו לא מאוד יוצאי דופן בהקשר הזה, יש לנו חלק בזה. כי זה לא רק שהעיתונות החוקרת, כי אין הרבה כסף, הלכה ואיבדה ממעמדה, זה גם היכולת שלנו, או המסגור שאנחנו נותנים, בוודאי כאורחים, להפרדה בין דעה לעובדה, כמעט הלך ונשחק. בעצם אנחנו קיבלנו מתנה מטורפת לפני, עם בחירתו של דונלד טראמפ לנשיאות ארצות הברית, 3 שנים, כמה זמן עבר, וקיבלנו מתנה נהדרת שקוראים לה פייק ניוז. עכשיו, למה זה מתנה נהדרת? קודם כל, זה אחד הדברים הכי בעייתיים מצד אחד שקרו אולי לאנושות בשנים האלה, בעיניי, סליחה על הפומפוזיות, אבל מצד שני זו מתנה. למה זו מתנה? כי המהות של להיות מקצוען בהקשר הזה, ולהפריד ולהגיד מה נכון ומה לא נכון, ולעשות את זה בכלים מתודולוגיים, ולעשות את זה באיזושהי שיטה שהיא שקופה והיא נראית, ואפשר להתווכח עליה, והיא מקצועית, והיא בכל זאת נשבת על מקורות ועל מקורות אמינים ועל בדיקת... זה המתנה. המתנה היא היכולת שלנו לתת את התרופה למחלה, ויש לנו את היכולת. האם אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה קצת, ולכן אולי אמון הציבור בנו מעט עלה, עד כמה שאנחנו מאמינים לסטטיסטיקות ולסקרים, אבל אני חושבת שהוא יכול לעלות. הוא יכול לעלות והוא צריך לעלות, כי בסך הכל העיתונות הישראלית עושה עבודה ראויה וטובה, אבל יש לא מעט מקומות שבהם אנחנו, כולנו גם יושבים על הבמה הזו בעיניי, וכולל אני בתוכם, אנחנו טועים. אנחנו קודם כל טועים בלחשוב שאנחנו איזשהו מיקרוקוסמוס שמשקף את כל הישראליות כולה. זה לא נכון. הישראליות היא הרבה יותר רחבה, הרבה יותר מגוונת, הרבה יותר עמוקה, ויש בה הרבה יותר רבדים, מה שנשיא המדינה קורא לו שבטים, ממה שאנחנו מייצגים היום בעיתונות שלנו, לדעתי. קודם כל, תראו, סליחה, כאילו, אני אעשה משהו שאני לא אוהבת לעשות, ובכל זאת אני מוצאת עצמי עושה אותו יותר ויותר, בסדר? אני נופף בקלף הנשיות. בסדר? גם, ואני לא אוהבת לעשות את זה, ואני לא חושבת שאני עורכת עיתון בגלל שאני אישה, או בזכות שאני אישה, אלא אולי למרות שאני אישה, וזה עצוב. זאת אומרת, את עורכת עיתון של מול שהיא אישה, זאת אומרת, יש כאן איזשהו רצף מסוים. נכון, אבל אני לא חושבת שנבחרתי לתפקיד דווקא בגלל שאני אישה, אני כן חושבת שבעובדה שאנחנו נשים שמובילות עיתון, נוצרה איזושהי הזדמנות שאם תרצו, אני ארחיב עליה אחרי זה, כי לא באתי להרים לעצמנו. אבל אין המון נשים בחירות בעמדות ניהוליות בעיתונות, אין. עכשיו גם אין, אנחנו עיתון כלכלי, גם אין המון נשים, בטח לא כפי חלקן באוכלוסייה, לא בכנסים כלכליים, לא בתורי דעה בעיתונות הכלכלית, לא אפילו במספר המנויות שלנו בגלובס. ואנחנו, כמו שאמרת, כבר שנתיים שלמות עיתון שמנוהל, מובל, והבעלים שלו הם נשים. אז זאת אומרת, אפילו בדבר הכי בסיסי הזה שנקרא, כאילו, יש 50% גברים במדינת ישראל פחות או יותר, ו-50% נשים. האם זו התמונה שמשתקפת בעיתונות? התשובה היא לא. ובכך אנחנו חוטאים, אנחנו כאילו קורטים כל פעם קצת עוד יותר את הענף שאנחנו רוצים לשבת אלינו, בתור מי שמייצג את הציבוריות ומייצג את האמת ועושה עבודה מקצועית ועושה עבודה מגוונת ומבחין בין הדברים שדיברנו, יש לנו חלק בזה. החלק שלנו משמעותי. כמו שאמרתי, וזה מחזיר למה שאמרת על תהילה, אני כן חושבת שהפייק ניוז ונולד טראמפ ומנהיגים שבואו, גם בישראל וגם בעולם יש שורה של מנהיגים שלא רק בזים למקצוע שלנו, גם מוכנים לעשות ככל שלהם ידם כדי שלא תהיה לנו פרנסה מחר. זו המציאות, היא מצערת, אבל זו המציאות. אני חושבת שדווקא מפה עיתונות מקצועית היא באמת התרופה, היא באמת הפלסטר, היא באמת התשובה. היא גם התשובה לרשתות החברתיות. כי המידע שאנחנו נותנים, תחשבו על זה, על עידן של צפייה לינארית בטלוויזיה. בסדר? אנחנו יושבים, מזבזפים וכולי, אנחנו כבר, גם אנחנו, גם היותר מבוגרים שבינינו, כבר לא רואים היום ככה טלוויזיה לצורך העניין. בסדר? עכשיו תחשבו ברשתות חברתיות, אתה אוסף מין פיסות של מידע מפה ומפה ומפה ומפה. זה לא מתועדף, זה לא ערוך, זה לא, אין בזה היררכיה, אין בזה... זה מין הפרעת קשב אחת גדולה שאנחנו נמצאים בה. דווקא במובן הזה, לקרוא עיתון, כן, גם עיתון, ואני אשים רגע בצד האתרים, שכבודה במקומה מונח, אבל גם עיתון פרינט. לקרוא עיתון פרינט שמישהו, ולא אחד, לא בחדר סגור, ישבו חבורה של אנשים שזה המקצוע שלהם,
וחשבו מה נכון שתהיה היום הכותרת הראשית, מה נכון שתהיה הכותרת המשנית, איך נכון להביא איזון לכל הדברים האלה. יש לזה ערך, יש לזה ערך, ואני מקווה, אני מקווה, כי אחרת באמת לא תהיה לנו פרנסה, שאנשים יכירו בערך שזה יותר ויותר בשנים הבאות, אבל זה גם כאמור תלוי בנו. זהו. תכף ניכנס גם באופן קצת יותר פרטני לענייני גלובס, לא רק, אבל אני רוצה ככה להשלים את הסבב ולהוסיף עוד פרשנות על הנתונים האלה. אולי חלק גם מהירידה של אמון הציבור בתקשורת הממוסדת נובע גם מתוך התוקפנות של עיתונאים כלפי עיתונאים אחרים, והדרך שבה הם מנעצים זה את זה, בועטים זה בזה בחדווה מאוד גדולה, וכך חושפים את התקשורת גם לביקורת חיצונית שאולי לא הייתה כל כך חמורה אלמלא הם סייעו בה. בואי נתחיל בזה שיש לי קצת בעיה עם המתודולוגיה של הסקר. למה? כי משווים אותנו למוסדות המדינה. עם כל הכבוד, אנחנו לא מוסדות המדינה. למה? כי כל אחת ואחד יכולים לבחור לא לקרוא הארץ, לא לקרוא ידיעות, לא לקרוא גלובס, לא לראות טלוויזיה, להתנתק מהכל. הם לא יכולים לבחור צהל אחר. הם יכולים לקרוא מידע, הם יכולים לקרוא מקור ראשון ולא לקרוא עיתונות שמאלנית, וסבבה להם. אבל הם לא יכולים להגיד, אני לא בא לי על משטרת ישראל, לא בא לי על בית משפט העליון, אני הולך לבית משפט אחר. אין דבר כזה. ולכן להשוות אותנו לנשיא המדינה, את התקשורת כמין דבר מאוד מאוד כללי, שיש בו מאות עיתונאים, עשרות גופי תקשורת, בלי שום היררכיה ביניהם, זה נראה לי מאוד לא רציני. זה נראה לי ניסיון למצוא כותרת, והנה מצאנו את הילד הכפות בחדר, התקשורת בו נבעט בו. ימנים שונאים את התקשורת. עכשיו, אם אני מפענח נכון התבטאויות של פוליטיקאים מהימין, מה שהם קוראים התקשורת, זה בדרך כלל ערוצי הטלוויזיה המרכזיים. זה אברמוביץ' ודרוקר וכל מיני דמויות כאלה שהם לא אוהבים. והארץ שהוא דגל אדום, שמכמות ההתייחסויות אליו אפשר לחשוב ש-50% מהציבור מנוי על העיתון, או לפחות נוהג לומר, מחר אני מבטל את המנוי. אוקיי, עכשיו, בעיה שנייה שלי עם הנתונים האלה היא שהם, עוד פעם, כשאני בודק את זה מול נתונים, מול קלפיות האמת, לא מול המדגם, אז אני רואה פה בעיה. למה? כי כשיש אירוע כלשהו, אירוע ביטחוני, אירוע פוליטי, בחירות, בחירות חוזרות, כן כתב אישום, לא כתב אישום, אפילו דיווחים על האירוויזיון, אנחנו רואים זינוק אדיר בתנועה באתר הארץ. ואני מניח שזה משקף גם את זינוק מקביל בתנועה באתרים אחרים. ומה זה אומר? זה אומר שכשאנשים רוצים לדעת מה קורה, הם רוצים להתעדכן, עם כל החוסר אמון בתקשורת, אז לא רק 31% באים אלינו, כי אחרת לא היינו רואים את הגידול הזה. עכשיו, למה אנשים באים? כי הם בכל זאת מאמינים שהם יקבלו את הדיווח על מה שקרה. ולא חשוב אם הם שונאים את התקשורת ומקללים אותה. כלומר, היא עדיין המבוגר האחראי. בדיוק כמו שאחד יכול להגיד שהוא לא אוהב גוף מסוים, אבל הוא לא אוהב את התור בקופת חולים, אבל שהוא חולה הוא ילך לשם. זאת אומרת, הם כן, ולמה הוא ילך לשם? כי הוא חושב שיפתרו את הבעיה שלו. ולכן, כשהם באים להתעדכן, הם באים אלינו, הם לא עזבו אותנו והלכו לפייסבוק. אז אני כופר באמינות של הנתון הזה, כי הוא לא מתיישב עם המציאות. אם זה היה נכון, אז כל הצופים הקוראים והמאזינים אלה היו נעלמים והיו הולכים לעשות משהו אחר. תראה, הם לא נעלמים בבת אחת, אבל הם צורכים אותה פחות. הנתונים, בכל זאת, גם נתוני הרייטינג, הסטטיסטיקות מראות שהתקשורת הממוסדת, לפחות בישראל, נצרכת פחות מאשר... אני לא מזכיר לזה. רגע, אבל השאלה הייתה על אמון. קודם כל, השאלה הייתה על אמון. אם הם לא היו מאמינים למה שאני מספר להם, אז הם לא היו באים. עכשיו, נכון, יש ירידה בנכונות לשלם על תוכן. והבעיה של הרשתות החברתיות היא לא שהן רק גונבות את הזמן של האנשים, הרשתות או גוגל, אבל הן בעיקר שהן לא, הן בעיקר שהן לוקחות את הפרנסה מהעיתונאים, משום שהן לוקחו את הפרסום. ועיתונות שהיא לא עצמאית כלכלית, היא גם לא עצמאית בתוכן שלה. אין מה לעשות. אין שתי דרכים לראות את זה. עכשיו, דווקא באמריקה, טראמפ בא, השמיץ את התקשורת ואת הפייק ניוז, אז מה ראינו? ראינו את הניו יורק טיימס, מוכר מיליון מנויים דיגיטליים. כמענה לזה. איך זה באמת שזה לא קרה בישראל, אותה תנועה בחזרה, אלא... אנחנו מוכנים למכור מיליון מנויים דיגיטליים. אני מתארת לעצמי. בכל רגע. אבל איך זה שבאמת התנועה הזו, שאולי עם הפרשנות שתהילה נתנה,
אנחנו לא רואים את התנועה הזו חזרה בתקשורת בישראל. משום שבישראל אין ויכוח פוליטי באמת. יש ויכוח על אישיותו של נתניהו, על התנהגותו של נתניהו, על אופיו של נתניהו וכו', שהוא לפעמים מתבטא בוויכוחים בין עיתונאים ובין כלי תקשורת. אבל בוא נגיד ש90% מהתקשורת בשפה העברית מהדהדת את המדיניות של נתניהו ואת תפיסת העולם שגם נתניהו שותף לו, הוא לא בכך המציא אותה או ניסח אותה, הוא היום עומד בראש המדינה. אבל אין באמת הבדל בתפיסה שאומרת אנחנו קהילה יהודית מוקפת נאצים שרוצים להשמיד אותה ואנטישמים בחוץ שעוזרים להם וכולי וטראמפ המושיע. אין באמת דיון על התפיסות הבסיסיות האלה ברוב התקשורת. עכשיו, דבר נכון, אתה העלית את שאלת הייצוג. האם הייצוג, אבל עוד פעם, הייצוג הזה לא היה, אם נלך 30 שנה או 40 שנה אחורה, אז היו עוד פחות עיתונאיות, פחות מזרחים, בכלל לא ערבים, בכלל לא חרדים וכולי, והאמון היה יותר גבוה. לפני 30 שנה גם היה לגיטימי שמפקד הצבא היה קורא לה חיילת שלומיידלה. העולם השתנה. 100%, אז השינוי... אז אנחנו מדברים על אמון, ובא קורא, ופותח את העיתון על כלי התקשורת שלו, והוא לא רואה שם שיקוף של המציאות שלו כשהוא רואה ברחוב. פחות, אתה יודע, אני לא יכולה להביא אותה לנקודה, אבל פחות או יותר. אז למה שהוא יאמין? זאת אומרת, זה לא צילום מצב שהוא נכון למציאות, אז למה? אז אני מניח שזאת התשובה שיגידו אותם עיתונאים הימין שלא באו לפאנל, הם היו אומרים שהם רואים בקלפי אנחנו הרוב, והדעות המובעות בתקשורת, גם הסיקור, גם החדשות, זה לא בהכרח דעה, או דעה היא לא עומדת בסתירה לעובדות, הדעה עומדת בהחלטה לסקר או לא לסקר משהו. והיא החלטה, בסוף יש לך, בוודאי בעיתון פרינט, אבל גם באתר, יש לך החלטה למה להקצות את שעת העבודה של הכתב. יש את זה, יש את זה, לא, בסדר, 100%, אבל גם ביכולת, גם ביכולת להפריד, אפילו להפריד פיזית בין המסגור, פיזית בעיתון, של דעה ועובדה, הולך ונשחק, אז אני לא נותנת לך ציונים, גם לא לעצמי, הכל סבבה, אבל זאת עובדה שהוא הולך ונשחק, תגיד אצלנו פחות, יכול להיות, אבל... לא, אני לא אמרתי את זה, אני אמרתי דבר אחר, אני אמרתי שאם יש עיתון שמחליט לסקר דבר שנקרא כיבוש והתנחלויות, ועיתון אחר שמחליט לא לעשות את זה. זה לא אומר שאחד הוא מספר עובדות לא נכונות ואחד כן. זה אומר שאחד יש לו סדר עדיפויות שמכתיב את הסיקור ואחר לא. ואני מניח שיש אנשים דתיים שקוראים עיתון חילוני, אז חסר להם התייחסות לדברים שקיימים בעולם שלהם. ואנשים חילונים שיקראו את החלקים הדתיים במקור ראשון נגיד, אז זה יראה להם משהו מוזר וחייזר שהם לא מתחברים אליו. גם אני... או הם יקראו עיתון חרדי. אני רוצה לאפשר בכל זאת לוותיק בחבורה שמעון שיפר לבטא את דעתו, אבל הנה להוסיף עוד נדבך. מדברים פה על שיקוף ועל ייצוג. עיתונות הימים לא מתיימרת להגיד אנחנו נותנים פתח לכל הדעות ולכל הפרשנויות האפשריות. אדרבה באה ואומרת אנחנו ימין. והעיתונות שלא מוגדרת בהכרח עיתונות שמאל עסוקה כל הזמן בלהגיד הנה בואו ניתן ייצוג לזה וייצוג לזה וייצוג לזה, מחירותיה לא עולות. אגב, גם של עיתונות הימין הן די נמוכות, הרבה יותר נמוכות מכפי שניתן היה לתאר אם התקשורת כל הזמן מותקפת מימין. אז אולי דווקא כדאי לכלי תקשורת ולא רק לצורכי אמינות להגיד בדיוק מי הוא ואת מה הוא מייצג או איזו תפיסת עולם הוא מייצג, ולא להתיימר לתפוס את כולם. מה אתה אומר, שמעון? ערב טוב. אני מבקש לומר, קודם כל, שהתקשורת הישראלית הרוויחה ביושר, בלי שום קשר למדד כזה או מדד אחר, את החוסר האמינות שציבור הקוראים, המאזינים, רוחשים לה. אני רוצה להביא כאן שתי דוגמאות אישיות, אחת משעשעת ואחת טרגית. הדוגמה המשעשעת ש... תוביל אותי למסקנה שלפני שאנחנו מדברים על חופש עיתונות ועל מצור, אנחנו צריכים לעשות את התיקון שלנו.
באחד הימים לפני זמן לא רב, התפרסם בעיתון גלובס בעמוד הראשון מאמר דעה חריף ביותר, שבו קבע הכותב שבנים של אנשי תקשורת לא משרתים בצהל ביחידות קרביות, אלא בגלי צהל. בנו של שמעון שיפר, במקום לשרת בצהל, הוא משרת בגלי צהל. האמת היא, יש כן בגלי צהל היה כתב בשם הדר שיפר, בני הוא גיל שיפר, הדר שיפר הוא 1.65 מטר, בני הוא 1.92 מטר. נתון חשוב. בני לפני שבועיים קיבל דרגת סגן אלוף על שירות מילואים רצוף ומצטיין, והופתעתי לקרוא, וזה היה בעמוד הראשון של גלובס. כאשר למדתי על המאמר הזה, התקשרתי לעיתונאי ושאלתי, אבל למה לא שאלת? אין לי בן בשם הדר שיפר. כלומר, מאיפה הבאת את זה? הוא אומר, ראיתי תמונה שלך איתו בפייסבוק. אני יכולה להפריע בשאלה קטנה? לא, לפני שאת מתחילה, לפני ש... לא, אני לא תוקפת אותך, אני שואלת שאלה. לא, את יכולה גם... נעמה, את יכולה לתקוף אותי? אני רק רוצה, כמו שנהוג לומר את זה לפוליטיקאים, תני לי לסיים. בבקשה. ואני רוצה להביא עכשיו את הדוגמה הטרגית. אשתי רחלה שיפר מתה לפני שנה וחודשיים ממחלה אלימה בכבד בסרטן. לפני 3 שנים, כשהיא החליטה ללמד את נכדתה מהו גוגל, היא נכנסה לגוגל, והידיעה הראשונה שקפצה עליה, שראתה, הייתה ידיעה שהייתה כולה שקר מתועב עליה. מאז אגב היא לא נכנסה לגוגל, וזה התפרסם באתר זניח בשם חדרי חרדים. כיוון שהיא לא עשתה דבר עם זה, עיתון הארץ ציטט את זה. ואז אני אמרתי לה, אבל אני יכול לטפל בזה, אני חבר של אלוף בן. היא אמרה לי, אני לא צריכה חברים, זאת אני אטפל בסיפור הזה, כי מדובר כאן בשקר. והיא פנתה לעיתון הארץ, ועיתון הארץ פרסם תיקון והחשה. אבל זו הייתה רחלה שיפר בגלל היושרה שלה. מכאן אני מגיע למסקנה שבה התחלתי, שלפני שאנחנו מטפלים בכל העוולות שמאשימים אותנו בהם, על חופש העיתונות ועל המצור שבו אנחנו נמצאים, אנחנו, כל אחד וכל אחת, ובעיקר האורחים, חייבים לדרוש מכתביהם לעבוד באמינות, לוודא שמה שהם מפרסמים, אמת הם מפרסמים. והערה אחרונה, אני שמעתי דברי הפתיחה של הפרופסור של ראש בית הספר כאן, של הפרופסור נועם, הוא דיבר על המצור הקוגניטיבי שבו התקשורת נמצאת. זה הדבר היחיד שאני מסכים לחלוטין איתו. יש ספר מאוד חשוב שהתפרסם ב-1941 של אריך פרום בשם מנוס מחופש. מתברר שהציבור בכלל לא רוצה לשמוע, לא רוצה לשמוע לא על אמת, הוא קובע את עמדותיו בלי שום קשר אלינו, ואנחנו נמשיך לעשות את עבודתנו למרות, וזה מאוד בוטה ובולט עכשיו בישראל, שהציבור לא רוצה לשמוע אותנו. שמעון, בשני הסיפורים שסיפרת, אגב, שניהם בעיניי דוגמאות טרגיות, מה הם גרמו לך לשנות בדרך שבה אתה פועל? הם גרמו לי שכאשר אני מרצה לפני פרחי עיתונות ויוצא לי להרצות לפני כתבים של גלי צהל, אני תמיד אומר להם שאני לא בא ללמד אותם מהי עיתונות, ואני לא בא לומר להם איך משיגים ידיעה. אני בא להנחיל להם 3 תובנות שלפני שאתם אוחזים במיקרופון תלמדו על עצמכם ותבחנו את עצמכם ב3 תכונות, ענווה, צניעות והימנעות מהיבריס, משום שהאחיזה במיקרופון, האחיזה במקלדת, מביאה אותנו במקצוע הזה להתנהגות שהיא בעיניי התנהגות פסולה, והיא פוגעת בסופו של דבר באיכות המקצוע.
ונתת את הדוגמאות האלה שהן לא דוגמאות פוליטיות. באמת אנחנו מדברים הרבה על אמינות או אי אמינות התקשורת בהקשרים של פוליטיקה במובן המפלגתי שלה. אבל מאחר שאתה אומר, אני רגיש לנושא הזה, אני רגיש לשקרים, אני מניחה שאתה עומד בקשר בין השאר גם עם הכתב הפרלמנטרי של ידיעות אחרונות, עמיחי תיאלי, נכון? אני יודע למה את חותרת. א', אני לא עומד בקשר אני עם ה... לא, לא. מניחה, אוקיי. בסדר גמור. עובדים באותה מערכת. אנחנו עובדים באותה מערכת, וכאשר קראתי באתר של העין השביעית את הפרסום בעניין הזה, אותי זה זעזע. אני רק אומר לקהל, אם לא מכירים את הסיפור, הכתב הפרלמנטרי של ידיעות אחרונות, לפני כמה שנים, פרסם בהיותו כתב של כלי תקשורת אחר, על אישה חרדית שהייתה בתהליך גירושים מבן זוגה, שהיא מנהלת בית בושת. זו לא הייתה הבעת דעה, זו הייתה ידיעה חדשותית. האישה לא ניהלה בית בושת, את המידע הכתב קיבל מהגרוש שלה. הוא לא בדק אותו, הוא לא הצליב אותו, מידע שהיה קל מאוד לבדוק ולהצליב. האישה הגישה תביעה לבית המשפט, ולפני כמה ימים פסק בית המשפט שמדובר בדיבה וחייב אותו ואת כלי התקשורת לשלם סכום של כמה מאות אלפי שקלים במצטבר. עורכי ידיעות אחרונות, אמנם זה לא קרה בשבטו בידיעות אחרונות, אבל עורכי ידיעות אחרונות לא ממש עשו משהו, תקן אותי אם אני טועה, לא אמרו לעצמם רגע, אנחנו מעסיקים אדם עם עבר די מפוקפק במה שקשור לאמינות. אינני יודע מה עשו עורכי העיתון שבו אני עובד. מה לדעתך צריך היה לעשות? אני חושב, קודם כל ברמה הפרטית לגמרי, אני רוצה לשבח את האתר של העין השביעית שאני נמנה על קוראיו, בינתיים לא על תורמיו, אבל אני בהחלט קורא, ואני חושב שהם עושים עבודה יוצאת מן הכלל בכל מה שקשור למעקב וביקורת של התקשורת. אני כעיתונאי ותיק בידיעות אחרונות ולפני כן באמצעי התקשורת שקשורים לשידור, לרשות השידור, אני לא יכול באופן אישי לבצע חרקירי כדי להדגים מה אני חושב על המציאות התקשורתית. אני רק יכול להמשיך, אני רק יכול להמשיך ולעשות ככל שיעלה בכוחי הדל כדי לשמור על ערכים וכתיבה עיתונאית שיש מאחוריה אתיקה מלאה, בלי שום ויתורים. אוקיי. אבל אם אנחנו לא מוכנים להקריב, וכאן אני מחזירה אליך, אסף ליברמן, בואו נודה על האמת, בתוך המערכות שלנו, כאשר מתרחשים אירועים... כדוגמת זה שנתתי כאן. אף אחד לא ממש יוצא וקורא למערכת, חבר'ה, תיפטרו מהבן אדם הזה, או תתקנו, או תעשו משהו, כי אם אנחנו רוצים את אמון הציבור, אנחנו חייבים להראות שאנחנו גם מטפלים בבעיות מהסוג הזה. לא, השאלה אם את מחפשת תיקון או מחפשת עריפת ראשים. כלומר, אני לא יודע מה, אני לא מכיר את המקרה הספציפי הזה, ויכול להיות שלעיתונאי הייתה... אני חושב שזו אחת העבירות האתיות החמורות ביותר שראינו. כן, אני לא, אבל הסיפור הזה, שוב, אני לא מכיר אותו, אני לא יודע להגיד עליו הרבה, אבל ברמה העקרונית השאלה, אני אגיד את זה ככה, אני, היום אני לא כך מתעסק עם, אני לא כך מכיר, אנחנו די אוטונומיה, קלמן ליברמן בתוך התאגיד, אנחנו די מנותקים ממה שקורה, אבל כשהייתי יותר בעניינים במערכת עיתונאית שנקראת גלי צהל, והגשתי את בוקר טוב ישראל, אז באיזשהו שלב היו חילופי שלטון שלימים היו די מושמצים, ירון דקל ואבי ברזילי. אבי ברזילי. שאף הגיעו לבית משפט בכמה תביעות. בעניין, כן. כן, אבל בעיקר העניין היו על יחסי עבודה ויחסי עובד מעביד. זה פחות ענייננו כאן, אבל כשאבי ברזילי נכנס לחדרו, ללשכה המפוארת של ראש מערכת חדשות בגלי צהל, דברים השתנו שלא היו שם קודם.
ואני יודע שבכמה עיתונאים ספציפיים, כשאנחנו שידרנו כתבות בבוקר טוב ישראל, היו מגיעות די על בסיס קבוע תביעות דיבה, שלא בהכרח היו תביעות השתקה, אלא באמת היו רשלנויות די קשות על בסיס די קבוע. ונדרשתי לעניין כי בין היתר כחלק מהתביעות ובית הדין שדברת עליהם, אבל זה נובע מזה בין היתר כי פתאום התחלף השלטון בגלץ והאחיזה נדרשה להיות יותר הדוקה, וזה די בלבל את הפרקטיקה העיתונאית של אנשים. אבל מה שאני רוצה להגיד זה שמה שקרה שם היה נחוץ, ואני מקווה שבמערכות... רגע, למשל, במסגרת אמן החוץ, הובא כמגיש נוסף לירון וילנסקי, שהסתדר די הרבה שנים לבדו, לא רע בכלל. הובא יעקב ברדוגו, שחוץ מלהגיד בריש גלי כמה פעמים אני כאן בשביל ביבי, עשה בערך הכל כדי להדגים את זה. זה היה איזשהו ניסיון מסוג הניסיונות הכמעט נואשים שאנחנו רואים של כלי תקשורת ליצור איזון, ולא אמינותה של גלי צהל לא עלתה בעיני הציבור, הרייטינג לא עלה, להפך הוא רק ירד. לכן אני שואלת השאלה, האם ניסיונות התיקון האלה לא נראים בסופו של דבר יותר צולע מאשר תיקון? את משחקת על כל המגרש. אני לא יודע אם זה ביטוי, אם זה דימוי שבאמת משתמשים בו, אבל זה משהו אחר לגמרי. הלכנו פה לשלושה דברים, על שלושה שינויים שהיו, יחסי עובד מעביד וצביעות בנושא הזה, רצון להעמיד במקומם כתבים שעושים פאולים עיתונאיים, ועכשיו את מדברת על איזון והצורך. אני מדברת על פאול עיתונאי. צריך לדבר על דוגמאות ספציפיות. הנה, נתתי. שהוא? שברדוגו זה פאול עיתונאי. פאול עיתונאי כשלעצמו. כן. נכון. אז את רוצה מה? שאני אדבר עכשיו על יעקב ברדוגו? אני רוצה לשאול, האם אני לקחתי את הדוגמה הספציפית כדי לשאול שאלה רחבה יותר. האם הניסיונות ליצור איזון באמצעות הבאה של אנשים, בין השאר שאינם עיתונאים, אבל כי נדמה לנו שהם מייצגים איזושהי עמדה לא מושמעת, כפי שגם אתם אמרתם, צריך להשמיע את כל פלחי העם, ובאמת חסר הפלח של, של מפעל הפיס. אז זה לא בסופו של דבר, לא רק לא מוסיף לאמינות של כלי התקשורת, אלא דווקא מפחית ממנה. אני חושב שיעקב ברדוגו הוא דוגמה די פרטית למה שקורה בעיתונות. אני לא מכיר, אני חושב שביומן הערב של רשת בית הביאו את יגאל גואטה, שלא היית אומרת עליו שהוא... מה בעצם מייצג איזה ימניות מובהקת, נכון? אני חושב שברדוגו הוא מקרה די פרטי, שאני חייב להגיד את חטאי אני מזכיר היום, אני הגשתי תוכנית בשם שיש שבת בגלי צהל, והיו בחירות מקומיות, וירון דקל זרק לי שיש אדם בשם יעקב ברדוגו, ואולי הוא יכול לתרום משהו מבחינת פרשנות בנושא הזה של השלטון המוניציפלי. והוא התחיל לעלות פעם בשבוע ולתת איזה זווית, פעמים בודדות לקראת הבחירות המוניציפליות, והוא היה מבריק. מבריק. זה היה פרשנות פוליטית שאני לא שמעתי כמו. נדמה לי שבגלל הפינה הזאת הוא נכנס פנימה יותר לשעות היותר מאוזנות של גלי צהל. אבל אני כבר לא שם. אז אני לא יודע להגיד מה נסגר עם הדבר הזה מאז. אוקיי. נעמה, הנהגתם קוד אמון חדש בעיתון, שבין השאר נועד באמת לייצר יותר שקיפות ולתת לקוראים תחושה, אנחנו דבקים באמת וגם מבצעים גילוי נאות כל אימת שצריך. ואז מגיע מקרה אלי ציפורי. ומקרה אלי ציפורי, למי מהקהל שלא מכיר, כבר כמה פעמים היו... התנגחויות נגיד בינו לבין הנהלת העיתון, לאחר שבגלגול הקודם של העיתון הוא דבק מאוד תמיכה בבעלים, גם בסיקור, ובמקרה האחרון ציפורי מפרסם מאמר, אבל בפוסט שהוא כותב בפייסבוק שלכאורה אמור לצטט את המאמר, הוא מוסיף קביעה שאיננה נכונה עובדתית, שאין במעשיה של שרה נתניהו שום דבר פלילי. ואז אתם באים ומוציאים הבהרה
שהדברים אינם נכונים. האם לדעתך גם בדיעבד זו הייתה בחירה נכונה שהעלתה את אמון הציבור בעיתון? אני אשאיר אתכם במתח לסוף, אבל יש לי כמה דברים לומר. אחד, מאוד מאוד התפלאתי שלא מחאו פה כפיים לשמעון שיפר. אני חושבת שהגיע לו, אז התאכזבתי מכם. תמחאו לו כפיים. כי הגם שאני חושבת ששימון עשה גם אפילו לי ברמה אישית עוול קטן, ותכף אני אגיד במה אני חושבת שהוא אמר דברים מאוד מדויקים ונכוחים שהיו צריכים להיאמר. עכשיו אני אגיד מילה על העוול, וזו השאלה שרציתי להפריע לך באמצע. רציתי לשאול אותך, לא שמעתי תחילת דבריך, מתי זה פורסם? כי ככל הידוע לי, האירוע שאתה מדבר עליו, ולכן זה אפילו לא היה הגון להעלות אותו כאילו שאני אהיה פה ואנאה עליו, היה לפני תקופתי, לא הייתי בעיתון, לא ניהלתי את העיתון, אינני מכירה אותו. אבל אני אגיד לך דבר אחד, והוא כן מתחבר לשאלה של נינוי. אם אתה בטח לא מצפה ממני, ואני לא אומרת את זה באיזושהי התנצלות, אני לא מרגישה שיש לי על מה להתנצל בהקשר הזה, אני יכולה להתנצל בשם העוול שנגרם לך ולבנך ואשתך, זה לא, אני לא בכסתחת, אוקיי? אבל אם היית פונה אליי בכל רגע נתון על ציר הזמן בשנתיים האחרונות שבו אני עורך את העיתון והיית מספר לי את האירוע, אז היית מקבל את אותה התייחסות כמו מה שלינו הזכירה שעשיתי, עשינו בסוף השבוע האחרון. עכשיו תראו, אני אספר רגע את האירוע כי כן חשוב, אני חושבת לתת בו סימנים. אני חייבת להגיד לך לינו שאני לא מקבלת לחלוטין את כל התיאור שתואר גם לפני על יחסינו ויחסי אלי ציפורי. אני כן רוצה להפריד ביושר בין אירועים ניהוליים, פנימיים, שלנו, שלי, עם כתבים, עם עורכים וכולי, שאני לא אתייחס אליהם כאן, אני כן אתייחס לנקודה העקרונית, בסדר? במקום שלנו או שלי כעורכת, או במקום של גלובס והמסר שהוא רוצה להעביר, או התיקון שאנחנו רוצים לעשות עם עצמנו, קודם כל, ולא להטיף לעולם, אבל קודם כל פנימה. תראו, אני גדלתי בעיתונות, אגב, שאני חייבת למקום שגדלתי בו ולמקומות שגדלתי בהם, באמת הרבה לא הייתי מגיעה להיות אפילו חצי ממי שאני בלעדיהם, אבל גדלתי על ברכיה של איזושהי תורה שבעל פה, שהשתרשה בעיתונות, ואני מניחה שחלקנו העיתונאים מכירים אותה, ואני אפילו לא אומרת את זה בביקורת, אלא בתיאור מצב, שאם צריך להתנצל אז עושים את זה בקטן בפונט הכי זניח שאפשר למצוא בעמוד 16 כי זה אומר עלינו משהו רע, ועדיף לא להתנצל ועדיף לסגור את זה ככה בדרך שאנשים לא יראו ולא ישמעו, ועוד כל מיני דברים שגדלתי עליהם. וכשהגעתי לתפקיד הנוכחי, אני חייבת להגיד שכל השנים גם אם היה לי איזשהו הקצות של חוסר נוחות לעתים, רוב הזמן חשבתי שזה ממש בסדר. באמת אני לא עשיתי משהו, מה שפקודה בלתי חוקית, כאילו לא הייתי עושה דבר כזה. וזו רק דוגמה אחת לכל מיני פרקטיקות שהשתרשו עד שהגיעה איזושהי נקודה על ציר הזמן, שהיא בדיוק אותה נקודה שתיארת גם את באובדן האמון, פלוס בתופעות שתיארנו של פייק ניוז וכולי, וגם איזושהי תחושת בטן ואיזושהי גם תחושה ציבורית שאומרים לנו אנחנו כבר לא מאמינים לכם. ואז אתה מבין שאתה צריך ללכת ולהוביל, או אני מבינה שבידיים שלי או שלנו, של אלונה, אלונה ברון, בעלת השליטה בגלובס, ויושב ראש גלובס ושלי, להוביל איזשהו משהו שהוא קצת יותר עמוק בהקשר הזה. עכשיו, אני גם אומר ביושר כאן, שהדבר הזה נדרש בגלובס בין היתר, בגלל שנכנסנו לסיטואציה ניהולית מאוד מאוד לא פשוטה, כמו שאתה תיארת איזושהי סיטואציה ניהולית, שנכנסים מנהלים חדשים ואתה רואה דברים שאתה יותר אוהב ודברים שאתה פחות אוהב, ואתה רוצה למשוך את כולם לאיזשהו סטנדרט עשייה מסוים. והדרך, כשמחברים את כל הנקודות שעברתי דרכן עכשיו, הדרך לעשות את זה, היא רק באמצעות שיחה מאוד פתוחה על התפקיד שלנו, תיקונים מאוד מאוד ברורים של טעויות שנעשות, כמובן חתירה מתמדת, ויושב כאן ראש מערכת החדשות שלנו רועי ברק שיכול להעיד על הדבר היומיומי הזה, חתירה מתמדת לבדיקת עובדות. התמנו בתוך המערכת שלנו, שזה גם אירוע ניהולי לא קל, איזשהו גוף שנקרא משרוקית, שמה שהוא עושה זה לבדוק אמת, לא אמת. כרגע אנחנו עושים את זה על אמירות של פוליטיקאים, השלב הבא שאנחנו כבר עובדים עליו זה לעשות את זה לעצמנו. עכשיו, הם למשל אינם כפופים אליי ניהולית, אני לא מנהלת אותם.
אני לא, בעצם סוג של מקבלת מהם שירותים. הם ילכו לעשות בדיקה לדברים שעיתונאי גלובס כותבים, כולל שעורכת גלובס כותבת. בסדר? זה לא אירוע פשוט. אבל אין לנו ברירה. ואין לנו ברירה, וכשאני מגיעה לשבת שעברה, ואני מגלה שטור שפורסם בגלובס, עולה בפרופיל פייסבוק פרטי של אדם, של עיתונאי, שהוא עיתונאי בגלובס, אבל עולה עם תוספת, ממש טור שנחזה להיות אותו הטור שפורסם בגלובס, עם תוספת של שתי מילים, שאינן נכונות, פשוט עובדתית אינן נכונות. ואני פונה, קודם כל, כמובן, אני לא רוצה לפרסם הבהרות באותה שנייה, אני פונה לאותו עיתונאי ואני מבקשת לדעת, אני מבקשת לדעת, אלונה מבקשת לדעת, מה קרה, מה, אולי אנחנו לא מבינות, אולי יש הסבר, משהו, מבקשים לדעת ולא מקבלים הסבר. ואז אומרים, אדוני היקר, תשמע, לגלובס יש קוד אתי. לגלובס, אגב, זה לא רק קוד אתי, זה לא כי יש לי איזה מסמך עכשיו להתהדר בו, בסדר? יש לגלובס גם ערכים, ויש קוד אתי, ויש עטיפה שלמה של מי אנחנו ומה אנחנו, שיוצא באמירות שלנו גם לציבור וגם פנימה, והרצאות ושיחות ונהלים וערכים, כל הזמן אנחנו עסוקים בשאלה הזאת. והדבר שעשית, לכאורה ועל פניו, כמו שאני קוראת אותו, כמו שאנחנו קוראות אותו, הוא גם לא נכון, לא מדויק, אני נזהרת, אבל כן, אתם יודעים מה? כן, הוא פייק ניוז, בסדר? הוא לא נכון, מה לעשות? וגם נוגד את כל ערכי הגלובס, אני מבקשת שתתקן, וכשאותו בן אדם לא מסכים לתקן, אז אני אתקן. אז אני אתקן נקודה, אני אתקן בשם גלובס, ותשאלי אותי אם זה פגע בי או בגלובס, או זה תרם לנו בזמן הארוך, אז אני אגיד לך שאני א' לא יודעת להערכתי, גם מבטווח הקצר זה פגע בנו, בטווח הארוך, לדעתי, זה לא פגע בנו. לא רק שזה לא פגע בנו, זה משיב אמון. ציפורי ימשיך לכתוב בעיתון. ציפורי, תשמעי, אמרתי שוב, ציפורי, יש כאן שני אירועים. יש כאן אירוע עיתונאי, אתי, ערכי, עובדתי, שעליו אני חושבת שאני צריכה לתת לציבור ולציבור הקוראים ולציבור האזרחים במדינת ישראל ולציבור היושבים כאן, אני יכולה, אני נותנת, שמחה לתת וצריכה לתת דין וחשבון. על ההתנהלות הניהולית שלי מולו או שלנו מולו, אני לא מרגישה שאני צריכה לתת דין וחשבון. זה גם לא המקום ואתם לא מצפים ממני לעשות את זה כאן. אבל אני אומרת שוב, בכל מקום, וזה לא רק ציפורי ושזה יהיה ברור, בכל מקום, ויש עוד דוגמאות, זה לא הפעם הראשונה שעשינו את זה, זה פשוט קיבל איזושהי תעודה נורא גדולה. בכל מקום שבו, בין אם בכוונה ובדרך כלל זה בשגגה, יפורסם דבר שאיננו נכון בפלטפורמה שלנו, או הנחזה להיות בפלטפורמה שלנו, אנחנו נתקן ואנחנו נעשה את זה באמת כאילו בגב הכי זקוף שאני יכולה לעמוד בו. אין ברירה אחרת. אוקיי. שמעון, רצית לסכם. 30 שניות. הדבר הכי קשה לעיתונאי, עיתון, עיתונות, זה להכחיש פרסומים שקריים. יש סיפור חבות על הניו יורק טיימס, שאדם מתקשר לעיתון ואומר, פרסמתם אתמול ידיעה שמתתי, אבל זה פשוט לא נכון, אני חי. אז אומר לו... עדיין לא נכון. כן, אומר לו, העורך התורן, תראה אדוני, אנחנו לא נוהגים להכחיש, אבל אנחנו מוכנים לפרסם ידיעה שנולדת מחדש. ומשפט אחרון, כיוון שאנחנו מארחים כאן עיתונאים מארצות הברית, אחת הסוגיות שהייתי רוצה שתעלו ותחשבו עליו, שאני קורא לו בכותרת, הזכות להיזכר והזכות להישכח. אין לנו במדינת ישראל שום רגולציה, שום חקיקה בנושא הזה, והדבר הזה כבר קיים באירופה, שאם אנחנו פותחים את הגוגל ויש שם פרסומים שקריים עלינו ועל בני ביתנו, אין שום אפשרות להוציא את זה. ואני חושב שאנחנו צריכים לחשוב גם על זה ברמה היותר רחבה, וחוץ מזה תודה לכם. אני יכול להגיד גם עוד משהו. בוודאי, כן. שמענו, חטאנו, פשענו, תיקנו.
תראו, אם יש טעות וצריך לתקן, אז מתקנים, ושוב, בעולם הרשת זה גם הרבה יותר קל. זה כבר לא העיתון שגורסים אותו וצריך לפרסם זה, אתה פשוט מתקן את ה... אתה גורס את הידיעה בחיה. אני יודע, עם כל הביקורת המוצדקת ועם כל הבעיות שיש, כמה מילים לסיכום. אחד, ריבוי הערוצים וכלי התקשורת. היום כבר אין רק חיים יבין שזו המציאות וכל השאר מלקטים פירורים מסביב. יש המון ערוצים לחרדים, לערבים, לימנים, לשמאלנים, לכל מי שרוצה. זה לא מוסיף לאמון. שזה, למרות שלכאורה היום אין שום בעיה של ייצוג, כי מי שלא מתאים לו הייצוג אצלך או אצלי או אצלו, אז הוא ילך למקום אחר. יש לו אפשרויות. יש לו אפשרויות. וגם אפשרויות לצרוך תקשורת זרה, בלי גבול בעצם, שלא היו פעם. פעם מנחם בגין היה שומע בי-בי-סי כדי לשמוע בלי צנזורה, והיום יש מיליון ערוצים כדי כאלה. כדי לשמוע שהיה טבח בסברה ושתילה. כן. וכל מיני דברים כאלה. אז העולם היום הרבה יותר פתוח. נקודה שנייה. עם כל הבעיות, אני לא מכיר עדיין דרך יותר טובה מאשר העיתונות המושמצת, המאובנת, הסטנדרטית, אבל לא ייצוגית, וכל הבעיות שאמרנו, כדי להשפיע ולחולל שינוי... שמעתי שלא הייתי עושה שום דבר אחר. ולהגן על חלשים. אני לא חושב שחוק... הפללת הלקוח, שנועד להגן על נשים בזנות, היה בא לעולם בלי עבודתה שוורד לי אצלנו. אני לא חושב שחוק איסור הפרסום בסיגריות, אמנם לא המושלם, היה בא לעולם בלי רוני לינדר, מדה מרקר. אני לא חושב שתיק 4000 היה מגיע לעולם בלי גידי וייץ, והכתבה שלו במוסף הארץ, ואני אתן קרדיט גם למתחרים. אני לא חושב שהדרמה שהייתה בשעות האחרונות של אי הרכבת הקואליציה, אולי התוצאה הייתה אחרת, אם עלה הפרסום של עמית סגל בחדשות 12 על המסע ומתן עם אבי גבאי, שניהל נתניהו. ואני לא מכיר עדיין תחליף לכל הדברים האלה על ידי רשתות חברתיות, על ידי שמועות באוזן, על ידי כל מיני, פטנטים. אני לא יודע אם לא יהיה, אבל זה לא משנה, גם אם לא יקראו לזה עיתון ויקראו לזה חללית, אבל זה ימלא את אותו תפקיד. עדיין העניין שיש מישהו שעובד בלחשוף דברים כאלה ולנהל מאבק על דברים כאלה ולתת פה לחלשים ולהשפיע על המערכות שמקבלות החלטות. במובן הזה אנחנו כן רוצים הכרה שאנחנו לא בדיוק מוסד המדינה כמו ריבלין, נתניהו או אסתר חיות או אדלשטיין, אבל אנחנו כן רוצים איזושהי הכרה ציבורית בחשיבות התפקיד שלנו. וכן, אנחנו צריכים להיות הכי אמינים והכי מדויקים והכי מכירים בטעויות שקורות ויקרו ואין להם תחליף ואין פטנט אבקת כביסה שנשים והם ייעלמו מהעולם ואין תחליף לעבודה מקצועית בעניין הזה. ובמילים האלה נסיים. אני רוצה להודות לכם, שמעון שיפר, אלוף בן, נעמה סיקולר ואסף ליברמן, תודה רבה, ותודה רבה לכם שהקשבתם. אני רק רוצה להודות על... באמת על הדיון מרתק. אני גם מנוי של הארץ עשרות בשנים, גם של להיות האחרונות, מאזין קבוע שלך אסף בבוקר, ועכשיו אני הולך לחדש את המנוי בגלובס. אז באמת, אני יצאתי אחרי הדיון הזה יותר אופטימי ממה שנכנסתי אליו. אז תודה רבה לכם ולהתראות מחר בירושלים.